ינון מגל, ערב טוב. שלום רב. מה שלומך? בסדר, מעולה. אתה בעצם אחת הדמויות הכי שנויות במחלוקת בתקשורת הישראלית. כן. איך אתה מסביר את זה? מעניין. וואלה, לא חשבתי על זה. למה... מה... תראה, אני בן אדם שאוהב ללכת לקצה, לאתגר, מרשה לעצמי לבחון את המערכת ואת האנשים, והרבה פעמים דברים שאנשים מפחדים להגיד, כי יש לזה מחיר, אני אוהב את זה, אני אוהב לגעת באש, ובזהירות, כן, לא מכניס את כל היד, אבל נוגע, מותח את הקצוות. ואני בא מתוך, יש לי תפיסת עולם, יש לי אג'נדה, שהייתה מאוד מדוכאת המון שנים. ואני באתי לשנות את המציאות, ואני נהנה לעשות את זה. וואו. כן. בסוף נהייתי איזה סוג של פרסונה. עכשיו דווקא התחלתי מהאופי שלי, בגלל שברור שכל מה שקורה סביבנו זה שילוב של אידיאולוגיה ופתולוגיה. כלומר, מצד אחד אני בא עם אידיאולוגיה, מצד שני יש לי פתולוגיה. אוקיי, עכשיו, יש כאלה שאצלם זה יותר אידיאולוגיה, יש כאלה שאצלם זה יותר פתולוגיה, אבל זה פחות או יותר המשחק. אני גם בא עם אידיאולוגיה שהייתה, כפי שאמרתי, מדוכאת המון שנים, ואני עושה מהפכה אידיאולוגית, כל האירוע של היידישקייט בתוך הציבוריות הישראלית, והאמונה והמסורתיות, והחזרה לעם ישראליות, לצורך העניין, היהדות, כן, לטרק היהודי, של כל ההיסטוריה היהודית, לחזור לשם, כי הציונות לקחה אותנו לאיזה סטיית תקן כזאת, כי עשתה דבר מדהים, כן? דבר חשוב מאוד, שאני מאמין בו מאוד, אבל אני בקטע של להחזיר את עם ישראל לטרק של היהדות, אחרי שבנינו מדינה, זה דבר אחד. ודבר שני זה הפתולוגיה, איך אתה מתנהל בתוך השיח החברתי. ובתוך הפתולוגיה הזאת, אז יש אותי שאני גם שחקן, וגם שואומן, וגם יודע לעצבן, וגם יודע לגעת בנקודות, וכל הדבר הזה. ביחד זה יוצר את הדמות. הבנתי לגמרי. אז תקשורת המרכזית, זאת שאתה בעצם אומר שאתה מביא לה קונטרה. אתה חושב שהיא מספרת את האמת לציבור? לא, ודאי שלא. היא מספרת את האמת שלה לצורך העניין. יש איזו תפיסה שזה אחד התפקידים הגדולים שאני רואה בעשייה שלי, זה לחשוף כמה זו לא אמת, וכמה זה מאג'נדה, כמה יש דברים שבוחרים לא להראות, וכמה יש דברים שבוחרים להראות, כמה יש צביעות, או חד צדדיות, דו-פרצופיות, בכל האירועים האלה. סתם נתתי דוגמה, אתה יודע, יש אין סוף דוגמאות, זה כל הזמן, זה כל היום, אבל היה בזמנו שאני רמזתי איזושהי ביקורת על החטוף שחזר עידן אלכסנדר, וזה היה ביקורות מטורפות, ועכשיו אייל ברקוביץ' העביר ביקורת מאוד בוטה, לא מרומזת, מאוד בוטה על חטוף שחזר, על איתן מור, וראית איך זה בכלל, כאילו, סתם אני נותן לך דוגמה, כן? כלומר, זה לא העיקרון שמנחה פה. אתה אומר, זה הדמות. זה גם לא הדמות היא מייצגת כמייצגת של תפיסת עולם. כלומר, אם אייל ברקוביץ' הוא בצד שלנו, פרזנטור של הצד שלנו, אז אנחנו לא מתרגשים אם הוא תוקף את איתן מור, כי איתן מור הוא לא מהצד שלנו. ואיתן מור העביר ביקורת על ההפגנות של קפלן, אז אנחנו לא מתרגשים ולא מעבירים ביקורת כשתוקפים חטוף. זהו, תן לך דוגמה אחת שמייצגת את כל הסיפור על רגל אחת. דוגמה מעולה, ואני אשמח להיכנס יותר ללהבין את הפרקטיקה של איך זה עובד, כי אתה באמת היית גם מבפנים לפני. אבל האם אתה חושב שהציבור מבין את זה בכלל? כן, אני חושב שחלק, זה מה שאני אומר, אני כל הזמן משתדל לעשות את זה, גם ברדיו וגם בטלוויזיה וגם ברשתות החברתיות, אני מנסה להעיר את האירוע הזה, תשימו לב, זה וזה. היה תקופה שעשיתי את הסלוגן, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. כי היית שואל, רגע, אבל מה ההבדל? היום לך זה לא אותו דבר. למה זה לא אותו דבר? למה? כי זה, או שבייני שמרה, זה לא אותו ציור. זה לא אותו ציור. כל האירוע, אוקיי, אבל בואו נתחיל לראות, רגע, למה זה לא אותו דבר? מה הסיפור? ואנשים מתחילים להבין שבעצם האירוע הוא אנשים. מי הבן אדם שמול המיקרופון? מי הבן אדם שעורך את התוכנית או את העיתון? מי הבן אדם שמחליט? מי הכתב בשטח? מי הבעלים שמכתיב את הדברים? ואז אתה רואה שבעצם כל המציאות, כן, שמוקרנת לנו דרך מערכות התקשורת השונות,
היא עוברת דרך פריזמה של אנשים שמהנדסים את התודעה. עכשיו, זה לא שאני לא עושה את זה. גם אני בא להנדס תודעה, גם אני בא להגיד את האמת שלי, אבל אני תמונת מראה, היא לא הייתה קיימת עד היום. רגע, אני אשמח להתעכב על זה. גם אני אשמח להבין את ההינדוס תודעה שאתה מזהה מהתקשורת המרכזית, אבל אתה אומר, אני עושה את זה, אתה עושה את זה ביודעין? כן, אני עושה את זה ביודעין, ואני עושה את זה גם גלוי. ההבדל הוא שאני שם את הקלפים על השולחן, ואני אומר, חבר'ה, יש לי אג'נדה, אני מראה לכם את המציאות דרך האג'נדה שלי. זאת האמת כפי שאני רואה אותה, אני לא משחק אותה אובייקטיבי, אני לא עושה פרצופים מרומזים, כאילו אם אהבתי או לא אהבתי את מה שהבן אדם אמר בריאיון, אלא אני בא עם עמדה, ואני אומר להם, אוקיי, זאת תפיסת העולם שלי, אני מייצג עכשיו תפיסת עולם, ודרכה אני רואה את המציאות. כל עשרות השנים שבה התקשורת הישראלית אמרה לנו שהיא אובייקטיבית, ובעצם אמרה לנו את המציאות כפי שהיא, זה הכל היה שקר, זה העיוות, וזה העיוות של תפיסת עולם מסוימת, אגב, הציונית החילונית, השמאלנית הליברלית, שהפכה לפרוגרסיבית עם השנים, שגרמה לניתוק של עם ישראל, מהתפיסות היהודיות שלו, מהארץ, מהמסורת, בגלל זה הצליחו להעביר את אוסלו, בגלל זה הצליחו להעביר את הגירוש מרצועת עזה, בגלל זה הצליחו המון פעמים לדכא את הימין, לא לתת לו ביטויים, בהמון דברים שלא היו לגיטימיים להגיד אותם. אני בא, וזה נכנס פה הפתולוגיה, ואני אומר אותם בשידור, פתאום אני אומר משיח, פתאום אני אומר בית מקדש, פתאום אני אומר תפילה, פתאום אני אומר ציצית, עכשיו, אני גם נראה חילוני. בדיוק, באתי בדיוק. כן, אני לא נותן לך לשאול שאלות, לא נעים לי. זה הפורמט, זה בסדר גמור. אבל לא, לגמרי, אתה נוגע בדיוק בנקודה. העניין הוא שאתה דמות מסתורית, תעלומה כזאת בהקשר הזה, כי בעצם אתה מדבר יהדות, משיחיות וזה, ואתה לא רק נראה חילוני, אתה גם בגדול, אתה חי את החיים התל אביב, אם אתה גר פה בתל אביב. כן, אבל אני דוס. האמת היא שאני דוס. אתה דוס. אני דוס, כן. אני דוס. אין פה ניגוד. אני חושב שמה שאני מייצג, זה בעצם את היהדות ארץ ישראל. יהדות ארץ ישראל החדשה, נגיד, של השילוב שנרקם מהסיפור הזה של היהדות והציונות והישיבה בארץ ישראל, של יהודים שהם מצד אחד גדלו בתוך הוויה ישראלית, ציונית, צבא, טיולים, העולם הזה, כאילו יש להם את חיי העולם הזה, ומצד שני, בזהות הפנימית שלהם הם מאוד יהודיים ומאוד מסורתיים. אתה יכול לראות את זה באודיה, כן, הזמרת הזאת למשל. כן, כלומר, כל עומר האדם, כאילו זה מאוד נפוץ היום. אתה רואה, אתה יודע, בתיכונים בתל אביב, פתאום אתה רואה איזה מגמה כזאת של חבר'ה, תיכונים חילונים, של חבר'ה שהולכים עם ציצית, והולכים לסליחות, וכאילו יש, זאת אומרת, זו תופעה. יכול להיות שהקדמתי קצת את זמני באיזה 20-30 שנה, שהתחלתי את האירוע, אבל זה תהליך שקורה, ואני סוג של פרזנטור שלו. לגמרי. גם יש פה את עניין העממיות, זה מאוד הדבר הרווח ביותר, אבל גם אני רוצה להתעכב גם על הדבר הזה, שאתה נגעת צבע שממנו, הדעה, האג'נדה של התקשורת המרכזית, שהיא בעצם, אתה אומר, היא חילונית, ציונית, פרוגרסיבית, אשכנזית, נכון. העניין הוא שזה לא מייצג כמעט בכלל גם בבחירות. זאת אומרת, זה לא העם כנראה, וזה לא מה שהעם חושב. זה בדיוק העניין. אז איך זה, אתה תסביר לי את ההבדל הזה רק. למה זה התקשורת המרכזית, אם זה ייצוג כל כך קטן בפועל? בגלל שכמו בכל מוקדי הכוח שהם לא דמוקרטיים, שזה התקשורת והאקדמיה והפרקליטות ובתי המשפט, והצבא היה, הוא גם משתנה, והמשטרה הייתה, היא משתנה בדרגים הגבוהים, ואני לא זוכר, כל היחידות מיוחדות בצה"ל, חיל אוויר, זה היה מקומות שנשלטו, וחבר מביא חבר, זה אין בחירות דמוקרטיות. המקום היחיד שבו אתה תראה את עם ישראל, את הביטוי שלו באמת יחסית דומה למה שהוא באמת, זה בכנסת, כי פה יש בחירות. ואז פתאום, זה לא הסקרים של ערוץ 12, אלא באמת אנשים הולכים לקלפי ומצביעים. אתה מבין? ואז אתה רואה שהמציאות היא שונה, שיש פה, שמה שקורה באמת במציאות הוא שונה. אני מסכים, אני חושב שזה רוב העם רואה, אבל למה זה כל כך מיוצג הפוך בתקשורת? תשמע, תפסו אחיזה, זה לא במקרה שכמעט כל השנים לא היו מזרחים, ולא היו דוסים, ולא היו פריפריה, ולא זה. הכל היה אותו קול. אגב, גם היום זה לא שונה מאוד. תסתכל היום על התקשורת הישראלית, היא ברובה הגדול מאוד, זה אותו מיליה שנשלט לפחות, מערוץ 11 ו-12 ו-13 וגלי צהל ורשת ב' וידיעות אחרונות והארץ ודמרקר וכלכליסט ווואלה ומאקו וויינט ו-N12 וכאילו, אני יכול להגיד לך, כאילו כל התקשורת כמעט, אז יש ערוץ 14, הוא כזה תופק, הוא בולט,
כי הוא נגדי, אז הוא תופס עמדה נגדית, אז יש לו המון השפעה. אבל הוא מאוד מאוד חריג בנוף. מה התפקיד גם של ערוץ 14 בהקשר הזה, וגם של הפטריוטים ספציפית? זה כל מה שאני אומר. לייצג את הדבר. אני לא בא סתם לעשות דודו טופז, לצורך העניין. אמרת פעם שאתה מזכיר לעצמך אותו. כן, אני לא בא סתם לעשות דודו טופז, אני מזכיר, מה זה בקטע? בקטע של המשחק, הפרפורמיות, השואו, לדעת שהמצלמה נדלקת ואתה משחק על מה, זה כמו, אני כל ערב עולה על הבמה, דודו אגב עשה את זה פעם בשבוע, אני עולה כל ערב על הבמה, עכשיו אני באמת מרגיש שאני כל ערב עולה על במה, זה כמו בתיאטרון בית לסין לצורך העניין, אני עולה ויש קהל ואני נותן שואו, אני עובד בזה, אני במהלך היום בדרך כלל משתדל טיפה לחבות את עצמי קצת, לנוח בבית, להירגע קצת, לא להיות בסערות, כי אני יודע שאני ב9 עולה להופעה, ואנשים רוצים הופעה בערב, אנשים רוצים שואו, אנשים בסוף יום עבודה, המתחרים שלי זה תחרות זמר ואוכל וכל מיני דברים כאלה, שאנשים בסבבה שלהם בסוף יום העבודה רוצים לראות קצת פן, אז אני צריך לתת שואו, אני צריך זה, ואני צריך הומור וריבים, ושתהיה עלייה ושתהיה ירידה, ולדעת, לשלוט באנרגיה הזאת בתוך כל הזה. אבל אני לא עושה את זה רק שם, יש לזה תכלית, יש לזה מהות. אני בא להעביר גם מסר, זה מה שיפה. אנחנו באים להעביר מסר, זה לא רק אני, זה כל הפאנל. אנחנו באים, יש לנו תפיסת עולם, יש לנו אג'נדה, אנחנו רוצים לשנות את המציאות, אנחנו רוצים לתקן את העולם, תיקון עולם, תיקון עולם. אז זהו, אני רוצה להבין יותר לעומק את התיקון הזה שאתה רואה. אבל אם אני מבין נכון, אתה בעצם מתאר, כמו שתיארת את הודיה, אתה מתאר גם את עצמך. כן, באיזשהו אופן. אתה מייצג של הפלח הזה באוכלוסייה. כן, המסורתי, למרות שאני דוס, אני שומר שבת, אני שומר כשרות, אני מניח תפילין, אני מתפלל, אני עושה מצווה, אני דוס, אני רואה את עצמי דוס, אבל, אני לא הולך עם כיפה ביום יום, ואני מדבר בשפה חילונית כאילו, אני מכיר את שתי השפות, אתה גם מדבר את עולם הבידור, כמו שתיארת עכשיו, וזה בעצם משהו הוא ליברלי, בוא נגיד ככה. באיזה מובן? שהגורם המייצג, לא סתם את קמלה האריס, ייצגו אמינם וטיילור סוויפט, ואת טראמפ, ג'ו רוגן, וטאקר קרלסון ואילון מאסק. זה סוגים שונים של חשיבה, לדעתי, אולי אני לא... כן, בסדר. ליברלי אמרתי, לא... יש לי תפיסה גם ליברלית. כן, זה מה שאני אומר. יש לי גם תפיסה ליברלית. כן, נכון. זה נכון. אבל מה שאני רוצה להגיד זה שנקודת המבט שלי לעולם היא יהודית, אוקיי? כלומר, כשאני קם בבוקר, אני דבר ראשון אומר, מודה אני. זאת אומרת, נקודת המבט שלי על העולם היא יהודית. אני מסתכל על העולם דרך הפריזמה הזאת, זה הדבר אולי הכי חשוב לי. חינוך של הילדים שלי, חשוב שהם יקבלו צביון יהודי, וכאילו מהות יהודית, ומצוות, ובחינוך יהודי. זאת אומרת, זה הדבר. חשוב לי מאוד, כאילו יש לי איזה שריטה שקיבלתי מאבא שלי, למרות שהוא היה חילוני, אבל שהקטע היהודי זה התפקיד שלנו בעולם, להעביר אותו לדורות הבאים. כאילו איזה משהו קמאי כזה, משהו שהוא גדול, זה גדול ממני. כל מה שאני אומר לך פה עכשיו זה הכל טוב ויפה, ואני מנסה לנתח את הדברים, אבל האמת היא שזה גדול ממני. אני כאילו שליח של משהו, וההצלחה שלי היא גם נובעת מסייעתא דשמיא. כלומר, כי יש אנשים חכמים ממני, ויש אנשים שנראים טוב ממני, ויש שחקנים טובים ממני, יש הכל. אבל כל מה שעברתי, כאילו אני מרגיש שיש לי איזו שליחות שהיא גדולה ממני. אתה יכול להרחיב מהי? כן, זה כל מה שאמרתי, זה כל באמת... אתה אומר שאתה אומר את האמת ומתעקש עליה, מהי האמת הזאת? זה להחזיר את עם ישראל לבסיס הזה שלו. כלומר, עכשיו, זה לא אני ממש לא מחזיר בתשובה. לא בקטע של, אתה יודע, ידידיה נגיד בתוכנית, אז הוא תמיד אומר, היום מתחיל הטניה היומי, היום יש זה היומי, והתהילים יומי, ואפשר ותשמרו שבת. אני אף פעם לא אומר כאלה דברים. אני לא אומר לאנשים, תעשה זה, אל תעשה זה. ממש לא. אני יכול להגיד לבן אדם מצוקה, אולי להגיד לו, תשמע, אולי תקרא תהילים, זה יעזור לך. אתה מבין, נגיד, זה המקסימום שאני יכול להגיד. שזה. אבל אני לא בא בקטע של אני בא להחזיר פה אנשים בתשובה, בקטע של עכשיו תתחילו לעשות פרקטיקות דוסיות, ממש לא. אני בא להציג את עצמי ולהראות שהדבר הזה הוא מגניב והוא טוב. כלומר, שזה טוב לי, שלי זה עושה טוב, אני אומר את האמת שלי, ואני רוצה שעם ישראל יהיה חובר לייעוד שלו, שיש לו ייעוד, כאילו זה גדול מאיתנו, אנחנו בשליחות בעולם הזה, ולזכור את זה,
אתה שואל אותי, זה האירוע. מטורף, אתה נוגע פה פשוט גם במשהו שאני עוד רוצה שנגיע אליו בהמשך, ברשותך, של העניין בין ההקשר של זה לחלק הדמוקרטי של המדינה, זאת אומרת, ביהדות ודמוקרטית וכל זה, אבל אני רוצה להתעכב פה דווקא על העניין של תוכנית הפטריוטים והחשיבות שלה בעיניך, בשינוי הזה שאתם מנסים לייצר בשיח. איך בפועל אתם עושים את זה? אנחנו עושים את זה, זמרי תמיד אומר, שפעם אורי אורבך היה אומר, הטובים לתקשורת, אנחנו הרעים לתקשורת, שצריך את הרעים לתקשורת. אתם משחקים את הנבל. כן, אנחנו באים, עלינו למגרש, ואנחנו הפסקנו להתכופף, והפסקנו להתנצל, ולא נעים לנו להתפלל ליד אנשים. נגמרו הימים האלה. אנחנו פה להגיד זאת האמת שלנו, ולא רק שאנחנו אומרים זאת האמת שלנו, אנחנו באנו להילחם, ולהראות כמה אתם צבועים וכמה אתם מזויפים, ואנחנו נראה לכל עם ישראל את האמת, כמו שאנחנו רואים. ותשמע, אנשים קרואים על זה, אנשים אוהבים את זה, אנשים אוהבים שבא מישהו ואומר להם, תראו, פה הם משקרים, פה הם מזייפים, תראו כמה הם מגוחכים, כמה שטויות הם אומרים, ואנחנו נהנים מזה וצוחקים, וזה בסבבה, והקדוש ברוך הוא עושה עמנו חסד. מה החסד שהוא עושה איתנו? שאין הגאולה לא באה בבת אחת, היא באה קימה, ואז כל הזמן נופלת עוד לבנה ועוד לבנה בשקרים, עוד לבנה, וכל ערב אנחנו נהנים, מראים את המטורללים האלה, והפסיכי הזה, והוא אומר ככה, וכל מיני דברים הזויים שאנשים אומרים, ואנחנו נקראים מצחוק ונהנים, וזה פן, וזה כיף. זה מגניב, כי אתה בעצם מתאר בדיוק כמו שהצד השני מתאר, הוא עושה את זה כבר שנים עם ערוץ 12 ועם ארץ נהדרת ודברים בסגנון, ובעצם מגחיך את הצד השני כדי להראות את הבלוף שלו, ככה בעיני עצמו הם עושים, אבל אתה בעצם נוגע במשהו שאתה, יש לו אנד גיים, לפי מה שאני מבין, זאת אומרת, יש איזו תוצאה סופית שאתה מכוון אליה. איך היא נראית? אתה אומר, מוריד את הלווינים. אני בן אדם משיחי, אני מאמין בגאולה. אני מאמין שבסוף תהיה גאולה לעולם, והבעיה, אני לא יודע מה אני אעשה אז. אתה מבין? בגלל זה אני אומר, הקדוש ברוך הוא עושה איתי חסד, שהוא לא מביא את זה במכה, ומספק לי פרנסה, מספק לי עבודה. ערב, יש תרלולים חדשים שאנחנו יכולים לעבוד עליהם. אבל בסוף אני מאמין, אני טיפוס משיחי. אני מאמין בגאולה לעולם, לעם ישראל, שעם ישראל, אני מאמין בבית מקדש, אני מצפה לזה, אני מקווה לזה, אני מתפלל לזה כל יום, זה מה שאני רוצה. אז טוב, יש לי הרבה שאלות על זה, אבל קודם כל, האם אתה מבין איך זה נשמע על הצד השני? אולי הוא מיעוט ממש קטן, אולי הוא חלק גדול שמצביע את כל הגנץ לפיד, החילוני, שרוצה לשמור על מדינה חילונית. כן, אני מבין את זה, אני מבין, גם שולחים לי הודעות אנשים שאומרים, תשמע, זה מלחיץ וכל מיני דברים כאלה. אני אוהב את זה, שאנשים אומרים לי, תשמע, אני לא נגד, אני שומע אתכם, אני נהנה. אבל זה דברים שכאילו, איפה יהיה התפקיד שלי, מה, אני כחילוני, מה אני אעשה במדינה? תשמע, אני לא, אמרתי לך גם קודם, מבחינה הזאת, אני לא בא פה לכפות איזה מדינת הלכה בסגנון דאעש, היהדות לא עובדת ככה. אין אירוע, גם אני חושב שאתה יודע, אני בקטע של חיה ותן לחיות והכל סבבה. מה שכן, אני מאמין שהפרהסיה היהודית צריכה להיות עם צביון יהודי, כי זו מדינה שונה. היא לא מדינה ככל המדינות, זה לא עם ככל העמים. אני כן מאמין שפה יש שבת, בפרהסיה, יש פסח, יש, כלומר, כן נותנים כבוד לאירוע הזה, מתוך גאווה, מתוך כבוד, לא מתוך איזושהי כפייה כדי שאנשים, אף אחד לא נכנס לבן אדם הביתה ואומר, בוא אני אגיד לך גליל לך סוד, גם כל הדוסים, כל אחד בבית שלו, בשבתות, בכל מיני זה, כל אחד הרבה פעמים יש לו את הדברים שלו מול הקדוש ברוך הוא. בסדר? ואידך זיל גמור. אנשים עושים לעצמם את החשבונות, וכל אחד, כל דוס, יש לו את החשבונות מול הקדוש ברוך הוא, והוא יודע. בקטע של הפרהסיה, יש אירוע שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית. זה חלק מהוויכוח. אני מבין, זהו, הצד השני עושה טעות בכך שהוא בעצם הרבה פעמים מדבר על לנסוע בשבתות ודברים כאלה, כי נראה לי העניין המהותי פה הוא דווקא איך מקבלים החלטות. אם עכשיו אנחנו במלחמה, וצריך להחזיר חטופים, או לעשות, או להילחם עד הניצחון המוחלט, מה שקובע איך מקבלים את ההחלטות, זה או חזון משיחי, או חזון של שלום. כן, אני חושב שאתה נוגע בנקודה מאוד מאוד משמעותית, בוויכוח הישראלי של או משיחי או שלום, כי זה לקח את מדינת ישראל לחזון המשיחי של השלום, בעיניי לקטסטרופה, כלומר, לא רק שאני מאמין שמה שאני אומר זו אמת, אני גם רואה לזה הוכחות בשטח, כי אני בהחלט מקשר את כל מה שקרה פה מתהליך, מהקמת שלום עכשיו, נגיד, ותהליך אוסלו,
שאני קורא לו אסון אוסלו, והגירוש מגוש קטיף וכל הדבר הזה, לבין ה-7 באוקטובר. כלומר, זה לא, אני לגמרי מקשר בין הדברים האלה, של איזשהו חזון משיחי, שאמר אפשר לעשות שלום עם הפלסטינים, ורק צריך, והצד השני הוא בדיוק כמוני, כמו השירים של שלום חנוך, והבטחתם יונה, וכל הטקסים, וכל האירועים האלה, שפשוט היה לגמרי מנותק מהמציאות, לגמרי לא הבין מי אנחנו ומי האויב, ומה אנחנו עושים פה, והכל היה בתוך איזו מציאות שכאילו לקוחה מאיזה פנטזיות פרוגרסיביות כאלה, מנותקות מהמציאות, בלי להבין מי הערבים גם, מה זה האמונה של אנשים, כי הערבים מאוד דתיים, ומה זה הצומוד שלהם לאדמה, מה המשמעות של האדמה בשבילם, ושזו גם המהות שלנו, כיהודים, של הזהות הלאומית שלנו, האמונה בקדוש ברוך הוא, החיבור לארץ ישראל, זו השפה, זו השפה פה, ובעניין הזה אני מרגיש הרבה יותר מחובר, והרבה יותר נוגע באמת מהצד השני, שהוא פשוט, וגם בסוף הייתה הוכחה. בסוף הייתה הוכחה שהיה 7 באוקטובר על הקיבוצים, בתוך הקו הירוק, אלה שלקחו אותם לבתי חולים, כלומר, הוויכוח נגמר, אני חושב. אז זהו, החלק הזה בוויכוח, אני מסכים שהוא נגמר, וממש רואים את זה, וזה באמת החלק שהתקשורת עדיין מפמפמת, למרות שממש בציבור זה לא רווח לדעתי, אבל החלק הכן רווח, זה החלק שקבלת החלטות בזמן מלחמה צריכות להיות הגיוניות, אולי יותר, מאשר דברים שקשורים לחזיונות שנתפסים בעיני צד מסוים למשיחיים ברמה הזויה שלהם. מה, התיישבות בעזה למשל? לדוגמה, ממש לגמרי דוגמה טובה, אבל החטופים זה נניח דוגמה ממש טובה. אתם הרבה הגחכתם אצלכם בתוכנית, שאני גם אשמח עוד להיכנס לחשיבות שלה, כי אני רואה את מה שאתה מדבר עליו, את הרצון להחזיר חטופים בכל מחיר, לקבל כל עסקה, כל מיני דברים כאלה. שאני רואה לגמרי למה זה תלוש, אני מבין, אבל יש פה את העניין של החוכמה הצבאית, החלטות אסטרטגיות, זה הצד שנראה לי אנשים חוששים לאבד עם החילוניות. אוקיי, אני מקבל את זה. אני חושב שזו נקודה שהיא בהחלט נכונה. אני חושב קודם כל שזה דבר שצריך לשים אליו לב. אני חושב שנגיד המנהיגות של נתניהו היא מאוד בפוקוס וריאליסטית, הייתה לאורך כל השנים, כולל גם במלחמה, והוא לא נסחף לחזיונות כאלה. אני למשל הרבה יותר דוס ממנו, הרבה יותר משיחי ממנו, הרבה יותר מאמין לצורך העניין בנקודה שאנחנו מדברים עליה, על התיישבות ברצועת עזה. גם אין לי שאלה, אין לי ספק שתהיה התיישבות ברצועת עזה, כי אני מאמין שזו ארץ ישראל, ושהובטחה לנו, ושתהיה התיישבות, אין לי ספק. כלומר, אני מאמין במה שכתוב בתורה. עכשיו, יכול להיות שהוא אומר, זה לא ריאלי, אז אני חושב שהוא צריך להגיד, זה לא ריאלי כרגע. אבל יכול להיות שהוא צודק, שכרגע זה לא ריאלי, מול טראמפ, מול ביידן, מול אירופה, מול המתווכות, וזה לא יודע מה. אבל נכון, אני רואה קומה יותר אמונית. אבל זה לא מבטל, כמובן, ריאליות והסתכלות ריאלית על המציאות, על המלחמה, על הכוחות, על הניצחון, על איך מנהלים את האירוע. זה לא איזה משוגעים שרוקדים סביב ואן, או שרצים לקבר יוסף בשכם בלי הבטחה ועל הבא בעלה. כלומר, זה לא שם. אז אוקיי, נגעת גם בנתניהו, ואתה מרים לי להנחתה עם כיוון נוסף שאני לגמרי רוצה שניכנס אליו, אבל הדבר שכן יטענו פה, שכן משפיע, ואני כן מסכים עם זה, זה שבן גביר וסמוטריץ' הם דוגמאות קלאסיות ששמותיהם נאמרים הרבה דווקא בתקשורת הבינלאומית, ככאלה שמאוד משפיעים על החלטות של נתניהו רק באופן הקואליציוני. אנחנו נפיל את הממשלה וכאלה, אם לא תעשה דברים מסוימים. זה נראה לצד השני כמו השפעה משיחית על קבלת החלטות שאמורה להיות יותר הגיונית. כן, אבל שוב אני אומר, זה לא שעניין משיחי, אתה מקבל החלטות מופרכות. גם סמוטריץ' וגם בן גביר, יש להם החלטות מאוד ריאליסטיות. הדברים, תפיסת עולם, שהם רוצים לקיים. אתה יודע, אז אפשר להתווכח עם ההתנגדות של בן גביר לכל העסקאות. אני מוכן להתווכח על זה. אבל סמוטריץ' בקטע של התיישבות והקמת יישובים, הוא מאמין שזה גם מביא ביטחון. הוא מאמין לא רק העניין של הבטחה אלוקית, אלא גם במובן שככה אנחנו מתמודדים בצורה יותר טובה מול האיומים שעומדים מולנו.
כן, כאילו, קודם כל זה ממש בן כספית, לא אסכים איתך, נניח, על הדבר הזה בדיוק, נכון? או שאני טועה. אבל אני חושב שזה, בסדר, הוא יכול לא לא להסכים, כמייצג, כדוגמה אבל אני רק אומר, יש פה רציונל. אז אני אומר, הטענה היא פשוט שהקטע הוא אגב, גם לבן גביר יש רציונל. אני מבין, אבל מי מקבל, האם בן גביר וסמוטריץ' יכולים להיות מעל קבלת החלטות של אסטרטגים צבאיים בזמן מלחמה? וכרגע כן. קודם כל כך זה צריך להיות. כן? אוקיי. בגלל שזה בעצם ההחלטה של העם וככה. קודם כל זה דרג נבחר, זה דרג מדיני, דרג שמקבל החלטות, ודאי. באופן עובדתי, הקצינים לאורך השנים קיבלו והיו שותפים להחלטות מאוד הזויות. כלומר, אתה רואה את כל התמיכה של האלופים, בגירוש מעזה, באוסלו, גם בוויתורים בעסקאות חטופים, כל מה שאומרו להפסיק את המלחמה, לא לעשות בלבנון, כל מיני דברים הזויים. תראה במלחמה הזאת, מאז ה-7 באוקטובר, ההתנהלות של נתניהו, וההתעקשות שלו להמשיך את המלחמה, ולבנון, ואיראן, וחמאס, ופילדלפי, ורפיח, והביפרים, ונסראללה, וכל זה. לעומת כל מה שהוא היה צריך להתמודד מולו, כולל הדרג הביטחוני, הדרג הצבאי, ביטחוניסטים לשעבר, וכל ראשי האופוזיציה, שהיו לאורך כל המלחמה, בקטע של קנייה וויתור, ולוותר, ולהפסיק, ולהחזיר את כולם. כלומר, אתה רואה פה שהדרג המדיני של נתניהו, בסוף היה הרבה יותר ריאליסטי, הרבה יותר, כאילו, והוא צדק לאורך כל הדרך. אני לא מדבר עכשיו על מה שהיה לפני ה-7 באוקטובר, וזה דיון אחר, וצריך לדבר עליו. אבל מאז ה-7 באוקטובר, בקטע של התפכחות וריאליות, אתה רואה שהמקבלי ההחלטות בדרג המדיני, כולל בן גביר וסמוטריץ' ונתניהו כמובן, היו באופן כללי הרבה יותר מחוברים למציאות שהובילה אותנו לניצחון מרשים מאוד על הציר השיעי. כן, אוקיי, אז יש בזה באמת הרבה. גם יש לי כל מיני דברים שהייתי יכול להגיד בשביל בעצם להתנגד לזה, אבל נעזוב את זה דווקא, כי אני רוצה להחזיר אותך לפטריוטים ולחשיבות שלהם, שלכם, כתוכנית, בדיוק בלהגיד את הדברים שאתה מאמין בהם ולהיות זה. איך אתה מתמודד עם הטענה? נגעת גם בעניין של הביקורת שאתה מקבל, ואיך אתה מייצג את איזה צד אתה מייצג. אני כשאמרתי שאתה עומד להגיע, קיבלתי מכל הגוונים, אבל גם הרבה הייט, ממש ישירות עליי. איך אתה נותן לו לדבר? איך אתה מנרמל אותו? אז המילה שעלתה הכי הרבה זה המילה שופר. שאני נותן במה לשופר, ושאני הופך לשופר בעצם אותי מדבר איתך בכלל. זה דבר מדהים. מה אתה אומר על הטענה הזאת? זה דבר מדהים. לא, האג'נדה הזאת שלא לתת לבן אדם לדבר, זה דבר מדהים, זה כאילו, בשם הדמוקרטיה. בשם הדמוקרטיה, בשם הליברליות. בשם הליברליות, זה דבר מדהים, זה כל הזמן, לא לנרמל, לא לתת לדבר, הקאנסל הזה, התרבות הזאת, שמאותם אנשים שבבית ספר הם יגידו לילדים, אל תחרימו, ואם יש מישהו שזה, תיתנו לו, כאילו, זה דבר מטורף. כאילו, עכשיו, אני לא כאן חי, או באיזו קבוצה שהיא בניגוד לחוק. פה אני בן אדם יחסית לא טיפש מאוד, ובולט עם אמירה ותפיסת עולם שאתה יודע, אפשר להתווכח איתה, לא, אבל הקטע כאילו כל הקטע, בן כספית, אני רואה בטוקבקים, אתה יושב עם ינון מגל, אתה יושב עם עמית סגל, נו אוקיי, כאילו הקטע הזה כאילו מנרמל, הוא מנרמל אותי, אוסטיגר תמייסה, הוא מנרמל אותי, באמת אני צריך את הנרמול הזה, בוא, כאילו כל יום רואים אותי איזה 250,000 איש בטלוויזיה, איזה 250,000 איש ברדיו, יש לי מעל 1,000,000 עוקבים ברשתות החברתיות, כאילו, תנסו להתמודד עם המציאות. לגמרי. סליחה, לא יודע מה שאלת. אני איתה מעולה, גם בלי לדעת. מה זה אירוע המגוחך הזה? אבל זה בדיוק, אתה נגעת בקונטרה של המילה שבעצם הפוכה לזה, כי אתה נוגע במילה לנרמל כטענה, שזה מצחיק בעיניי, כי אני דווקא חושב שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים. כשרואים את הצד השני כלא נורמלי, אי אפשר גם לדבר, וגם מתחילות מלחמות ודברים שהצד השני רואה והכל. שזה עניין אחד, אבל אני שאלתי על המילה עצמה שופר, כי נגענו בנתניהו ונגענו בקבלת החלטות והכל. אומרים שאתם בעצם שופרות של ביביזם. תשמע, זה גם תמונת מראה, מה זה שופר? בסוף, כל האירוע של ערוץ 14 הוא תמונת מראה, הוא קם בגלל ערוצי הטרלה.
כי בעצם הוא תמונת מראה, קוראים לנו מכונת רעל, למכונת הרעל של השמאל. שמאל הוא מכונת רעל, כמו שאמרת, ארץ נהדרת, מה זה, לא מכונת רעל, נו באמת. לא הרעילו על אנשים, על אורית סטרוק, אני יודע מה, על כל מיני, על ביבי כמובן. בנט ממש... על בנט, אני יודע מה, על בן גביר, כאילו, ברור שזה מכונת רעל, ברור שכל גיא פלג, איך שהוא מדבר על נתניהו, כל הדיווחים שלו, הוא כתב מקצועי, איך שהוא מדבר, גליקמן, זה לא מכונת רעל, ברור שערוץ 14 זה תמונת מראה, קוראים לנו, כאילו, אתה יודע, זה הפוסל במומו פוסל. עכשיו, אותו דבר עם השופרות, כאילו, אני לא תמיד הייתי ככה בקטע של ביבי, אבל באיזשהו שלב, אני חושב שגם אחרי שנפלתי ועברתי את הלינץ' וכל האירוע הזה, כלומר, ראיתי את הרוע הזה, ואת העליהום, ואת הסדיסטיות, וחוסר היושרה, זה כמו עם לא לדבר, לא לתת, שזה מגיע למקומות מטורפים. אתה פותח טלוויזיה, אתה פותח ערוצי תקשורת, תסתכל, לא משנה מה, פתח כלכלי, דה מרקר, ערוץ 12, 11, כל אלה, פתח אותם, אין מילה אחת חיובית על נתניהו. עכשיו, שוב אני אומר, לא מדובר באיש מאוד מאוד טיפש. לא מדובר באיש מאוד מאוד לא מוכשר. לא מדובר באיש מאוד מאוד מסוכן בתפיסות העולם שלו. ריאליסט, רציונליסט, ליברל, אינטלקטואל, בן אדם עם תפיסת עולם, מרכזית ביסודות של הציונות. כן. אני יכול פה לשאול, כי גם אתה בעצם, אתה מדבר על האידיאולוגיה עצמה שלו, והאופן שבו אתה, כאילו, כי האופן שבו תיארת את מכונת הרעל של השמאל, והקונטרה שאתם נותנים לה, התמונת מראה הזאת, אני רק מנסה להבין, האם אתם מסתכלים על עצמכם כשופרות באמת? זאת אומרת, אתם... אז אוקיי, אז אני יכול לדבר על עצמי. על עצמך, בטח, אני שואל עליך. אני מדבר על עצמי, אז זה קונטרה. אז זה קונטרה. אבל זה לא משנה מה יאמר, זה השאלה, אתה מבין? זה כן משנה. זה משנה. אני לא חושב שאני כל דבר אוטומט, גם במקומות שהיו לי ביקורת, אז העברתי ביקורות, גם במקומות שמאוד כאבו לנתניהו לצורך העניין. העברתי ביקורות, והיו דברים, אתה יודע, הוא צייץ נגדי לפני איזה כמה זמן. נכון. וכאילו... גם אתה נגדו, בפברואר 2024 אמרת לו, על החלטה זה יהיה סוף הקריירה של נתניהו, אם הוא ייכנע ללחץ בינלאומי, בטוויטר. כן, כלומר, גם דיברתי על הקטע של חיסול חמאס, ודיברתי, היו מקומות שבהם בסוף, אתה יודע, אני לא גרופי ברמה של מעריץ של דיוויד בוי. כן. אוקיי, אני בן אדם מבוגר עם רצון עצמאי, אבל אם יש לי דברים שאני לא מסכים איתם, אז אני אומר אותם, אבל מה שכן, האירוע הוא, שגם פה אני מרגיש שיש לי תפקיד לתקן את העיוות, את השקר על נתניהו. איזה שקר? השקר שבא לידי ביטוי בתקשורת, אני מרגיש שזה שקר, ואני מכופף את העץ לכיוון השני, כדי לתקן את האירוע. חלק גדול מההצלחה של נתניהו ומהתמיכה בו, זה בגלל העליהום שיש לאנשים, שאנשים מזהים שזו רדיפה לא עניינית. תיקח את בן כספית, הרי מה זה? הוא אומר, אתה שופר, אתה עבד, אתה סמרטוט, מה הוא? זה בדיוק תמונת מראה. לא משנה מה נתניהו יעשה, זה יהיה רע. הכל יהיה רע. כן, בבקשה. יותר חשוב לך לחשוף את השקר הזה, לקבץ את זה כמו שאתה תיארת? אני רואה בזה דבר שהוא לא מוסרי. אני רואה בזה דבר שהוא נגד תיקונו של עולם. רבותיי, בן אדם בא, הוא מקריב את חייו למען עם ישראל. הוא יכול לצאת ולעשות מיליונים. באופן אמיתי. הוא יכול לדאוג לפרנסתו, למשפחתו, להפסיק את כל הרעל על אשתו, על הבן שלו, על זה, את כל האירוע המטורלל שקורה שם, ולעשות המון כסף. אבל הוא יש לו תפיסת עולם שהוא מרגיש שהוא רוצה לשרת את עם ישראל, ושיש לו את הכוח להוביל את עם ישראל. אז זה לא יכול, זה לא הגיוני. אז אתה אבל נוגע ברצון שלו לשרת את עם ישראל, הוא אומר, אני רוצה להיות מר ביטחון, להיזכר ככה והכל. ואני מבין לגמרי את הרצון שלך לא לתת לשקר הזה שנגדו. השאלה היא האם ברמה עניינית על הדברים שהוא אומר, על האידיאולוגיה שלו, אתה יותר מסכים בהקשר הזה, או שיותר חשוב לך לחשוף את השקר של רק לא ביבי שבצד השני. אז שוב אני אומר, זה כמו שפתחתי, כשדיברנו עליי, אז אני מדבר גם בהקשר של נתניהו. זה גם שאני שותף לתפיסה הלאומית של הימין, של ארץ ישראל, במחנה הלאומי, ואיך שנתניהו מוביל אותו, את המחנה הזה, הגוש האמוני. וגם הפתולוגיה, של להילחם
בכלים שיש לי מול החוסר צדק, כפי שאני רואה אותו, שעושים לנתניהו. כן. אז זה שילוב של הדברים, אידיאולוגיה ופתולוגיה ביחד. אני מבין. מה, אז אם אתה יכול להרחיב קצת יותר על מה, גם ברמה האישית, על ההסתכלות שלך על נתניהו, ולמה אתה חושב שהוא נכון, וכל הדברים האלה, מה שאתה... אני חושב קודם כל שליבו במקום הנכון. אני חושב תראה, היום עכשיו, באמת עכשיו אחרי 7 באוקטובר, זה מאוד קל לראות איך הוא היה רמה, לפחות רמה אחת מעל כולם. באמת, זה זהר. היכולת שלו בסופו של דבר לא להיכנע. וזה היו רגעים קשים, זה היו 2 שאנחנו ערב היינו עולים לשידור, ונותנים לו כוח, הוא בעצם שירת את תפיסת העולם שלנו, זה לא שרק אני מאמין בתפיסת העולם שלו, הוא גם משרת אותנו. אנחנו ערב אמרנו לא להיכנע. נלחמנו בכוחות הקנייה האלה, שזה דבר די מדהים, שאחרי 7 באוקטובר, עדיין לא הבינו את המציאות, ועדיין חיים בתוך איזשהם תפיסות, שכאילו אפשר להיכנע לאויב, ולא לפתור את הבעיה בלבנון, ולא לפתור את הבעיה בעזה, כאילו, תראה, לפני 7 באוקטובר, אנחנו גם היינו צועקים כל ערב, ואז באו אלינו כל הזמן בטענות, אתם פוגעים בצה"ל, ואתם מכפישים, ואתם מכונת רעל, וזה מצחיק, כי מה הייתי צועק, אתם לא מבינים, הצה"ל לא במקום הנכון, אתם לא מבינים את המציאות, תראו מה קורה, אתם מתעסקים בלהט"בים בצבא, אתם מתעסקים בשילוב נשים, אתם מתעסקים באקלים, סיירת מטכ"ל עושה פעילויות של אקלים, סיירת מטכ"ל עושה פעילויות של אקלים, באמן, אתם עושים, האיומים זה האקלים, תשמע, זה היה טירוף. עכשיו, היינו צועקים את זה, עכשיו, בן כספית כל היום אומר לי, אתם רעל, איך אתם מדברים? תשמע, צדקנו. היו כל מיני אירועים, אתם לא מבינים מול מה אני אמרתי, הכי מצחיק שיש הקלטות. זה לא שאני מחפש, אנשים מוצאים את ההקלטות האלה. שהייתי אומר, אמרתי לו בשידור, אתם לא מבינים, יאנסו פה נשים, ירצחו פה ילדים, כאילו, אתם לא מבינים איפה אתם חיים, הוא היה מזלזל, הוא אומר, ממש תרפת, יאנסו פה נשים, כן, ממש ככה. ככה הוא אמר? כן, זה מוקלט, יש הקלטות כאלה. אתה תלמד את גדי איזנקוט, ואביב כוכבי, והרצי הלוי ביטחון, אתה תלמד, במילים האלה, ממש במילים האלה. זה די מה שאמרתי מקודם גם. זאת אומרת, אז אתה רואה שלאורך כל הדרך, האורית סטרוקים צדקו. כן. האורית סטרוקים צדקו, הם ידעו באוסלו ובגירוש. קח את הגירוש. אתה יודע, אנשים שיש להם את החוצפה לבוא ולהגיד, לא, אין קשר בין הדברים. באמת יש אנשים שאומרים, אין קשר בין הדברים. הרי בסוף, מה גרם להתפתחות המדינה החמאסית ברצועת עזה? לא שאני אומר שלנתניהו אין אחריות, ושהוא לא היה ראש ממשלה כל השנים, ושזה אפשר, זה צריך להיבחן, זה צריך להיחקר, ודאי שיש לו אחריות, הוא היה ראש ממשלה. אבל פה כולנו, אפילו אני כשאמרתי את הדברים הייתי בתוך הקונספציה, אף אחד לא העלה בדעתו שיש להם את היכולות, זה לא היה קיים, זה לא היה בשיח שזה מה שיקרה לנו. אני אומר את זה אפילו על עצמי, שלא צעקתי מספיק, שלא ראיתי כאילו את הטירוף הזה. אבל זה כל המערכת, כל הצבא, כל השב"כ, כל הזה, כל הזמן חמאס מורתע, אבל אני אומר אחרי 7 באוקטובר, אוקיי, כולנו טעינו, כולנו אשמנו, כולנו פשענו. מי יותר מפחות, אורית סטרוק לא חטא, אבל נגיד שכולנו חטא. אחרי 7 באוקטובר, עוד עושים הפגנות בזמן מלחמה. זה נראה לי התפקיד של התקשורת המרכזית, שממשיכה להגיד את אותם דברים שדיברנו. זהו, זאת הנקודה. אז מה התוכנית שלך לשנות את הדבר הזה? התוכנית שלי לשנות את הדבר הזה, זה הפטריוטים בין 9 ל10:30. זאת התוכנית. תראה לי מה אתה חושב שזה יוביל, מה עומד לקרות? לא, תשמע, בסוף זה להעיר את עם ישראל. להעיר את עם ישראל. הרי פעם זה לא היה, תראה במלחמת לבנון הראשונה, ששמה המקורי היה מלחמת שלום הגליל, והתקשורת פשוט לא קיבלה את השם הזה, אז היא קראה לה מלחמת לבנון, כי זה לא התאים לשלום הגליל, כי זה היה הרי מניפולציה, ושהיא מלחמת שולל של ביבי ושרון, וככה האג'נדה, ואז עשו הפגנה של 400,000, שכמובן לא היו שם שום 400,000, אבל אז הייתה ועדת כאן עם אהרון ברק, וכל הזה, שהדיחו את אריק שרון, כלומר, כל ההתנהלות הייתה של תקשורת פושעת, שניהלה פה תפיסת עולם ואג'נדה, ובגין קרס. אחרי 3 שבועות המלחמה נגמרה. היו עושים לו הפגנות שהוא רוצח וכל זה. בסוף הוא אמר, אני יכול עוד. לא הייתה שום קונטרה.
תפקיד שלי הוא להביא את הקונטרה. תפקיד שלי הוא להציג, חבר'ה, שנייה. מול הצעקות בגין רוצח, לא היה פטריוטים. אז אני חייב לשאול, יש לך פה בעצם שני תפקידים שאנחנו מדברים עליהם. אחד זה להשמיע את הקול של העם, כביכול, שלא קיבל את הקול. ושני... פה לכל המושתקים. לכל המושתקים, זה דבר אחד. דבר שני זה להשפיע בפועל על הדעה הרווחת בציבור. נכון. אז מה לא, פה אני מרגיש שאני עושה פו לגחלים. אני עושה פו לגחלים. כלומר, עם ישראל הוא כמו גחלים. שהציונות לקחה, והתקשורת החילונית, שמאלנית, אשכנזית, פרוגרסיבית וכל זה, שפכה מים על הגחלים המון שנים. אני בא ועושה, לא רק אני, כן, זה לא רק אני, אבל אני חלק מאירוע שעושה פול הגחלים ומדליק אותם. לצערי, עיקר הרוח בא מישמעאל שעשה את 7 באוקטובר. לצערי. לא שלא צעקתי לפני זה, אבל אתה יודע, אומרים שהתפקיד של ישמעאל הוא להעיר את ישראל לתפקידו בעולם הזה. וזה מה שהם עושים. הם גרמו לתנועה הזאת הרוחנית של עם ישראל להתעורר, ולרליגיוזיות הזאת פתאום לקום לתחייה. זה מה שאתה חושב שאנחנו רואים עכשיו באוסטרליה? מה? היה הרי טבח מטורף של 15 יהודים. שמה אנחנו רואים? שמה? את ההתעוררות הזאת של ישמעאל שמעורר את עם ישראל. לא, בעיקר דיברתי על 7 באוקטובר, אבל ישמעאל עושה את זה כל הזמן. אני מדבר על כל מהרצח של פשע נגד ברנר יהודים. ב-21 הוא עושה את זה. זאת אומרת, המקום של לעורר את עם ישראל לזהות שלו. הבנתי. בסוף, אתה יודע, הבעיה, אם אנחנו נתאפס על עצמנו, הפתרון עם הערבים יהיה הרבה יותר קל. הרבה יותר קל. ברגע שהם ידעו שאנחנו מחוברים, כשהם באו, ראו אותנו ב-67 מגיעים, אז זה מצחיק, אתה יודע, פעם ראיינתי את חנן פורת זכרו לברכה לפני שהוא נפטר, והוא היה מהכוח של הצנחנים שרצו שם על הר הבית, כשכבשנו אותו ב-67, ושאלתי אותו, תגיד, למה מהר הבית רצתם לכותל? הייתם על הר הבית, למה רצתם לכותל? אז הוא כאילו הסתכל ואומר לי, תשמע, עוד לא היינו במדרגה. עוד לא היינו במדרגה. וזה עם ישראל עדיין לא במדרגה. המדרגה שלנו היא לרוץ להר הבית בסופו של דבר. אתה מבין? היא לא לרוץ לכותל, עם כל הכבוד לכותל. אז התוכנית שלך הסופית של ההשתלשלות אירועים בעקבות הפטריוטים וכל הדבר הזה, זה באמת בית מקדש בהר הבית? תראה, אני לוי גם, כן, אז יש לי שם תפקיד. אבל בוא, זה לא שאני רואה את עצמי... אני מטאפורית בונה אבן מאבני בית המקדש. זאת אומרת, בתחייה של עם ישראל. זה תהליך ארוך, זה תהליך גאולי, אבל אני מאוד מרגיש שאנחנו בפעמי משיח. אני מאוד מרגיש שאנחנו נמצאים, זאת אומרת, כל הטירוף שקורה פה, הטרלול והשגעת והניסים שקורים לנו, אני מרגיש פה יד אלוקית. מה אתה אומר? לגמרי. אבל האם זה בא ביחד, זה שאתה רואה את בית המקדש מגיע במהרה בימינו? אין לי ספק שיהיה בית מקדש. אז אני רואה את זה גם, אני אישית על זה שואל האם מקומי פה. ואני הרבה ישראלים גם כן. למה לא? מה, אם יש בית מקדש אתה לא מוכן להיות פה? מדינה דתית, שהעיקר שלה הוא דתי, זה משהו שאני לא בטוח לא אמרתי את זה, אמרתי שיהיה בית מקדש. זה אתה לקחת את זה לשם. זה פשוט בית כנסת גדול מאוד. זה לא, זה האירוע. בתי כנסת זה בית מקדש קטן. זה אירוע שהוא דתי. עכשיו, תשמע, כשהיה בית שני, קודם כל, גם בבית שני היו תקופות נוראיות, ועם ישראל רבו, לצערי, גם כשהיה בית מקדש, עם ישראל לא היה מאוחד. דווקא היו תקופות של עבודה זרה שעם ישראל היה מאוחד, כן? בממלכת ישראל, שקראו לה המון דברים טובים, בגלל שהם היו מאוחדים. כן. בגלל שהם היו מאוחדים. וזה באמת כתגובה לאולי ישמעאל שמזכיר לנו, כמו שאמרת. ולכן אני חושב, כשאני אומר ולכן אני אומר שכשעם ישראל באיזשהו תהליך כזה, וכשהוא יסתדר, כשהוא יהיה מחובר לעצמו, אז יהיה לו קל עם הישמעאלים, אני מדבר על תהליך שעם ישראל מגיע למדרגה
שיכול להיות לו בית מקדש, אתה מבין? זה לא שיש בית מקדש, ועם ישראל צריך להגיע למדרגה. אני מאחל ומקווה שאנחנו במדרגה הזאת נהיה מאוחדים, ונהיה מחוברים לעצמנו, ואז גם יהיה קל עם ישמעאל, וגם יהיה בית מקדש. אבל זה קודם כל באמת דורש מעם ישראל, להיות מחובר לזהות שלו, ולהיות מאוחד על האירוע הזה. אז זהו, אז אני באמת נמצא בקונפליקט עם הדבר הזה ברמה זהותית. אבל הדבר לדעתי יותר חשוב להתעכב עליו פה, זה התפקיד שאתה אומר שיש לפטריוטים בדבר הזה, ובהנהגתך, שזה בעצם, אתה אומר גם, שני הדברים שנגענו בהם, גם להעיר את הקול של אנשים שאין להם, וגם לשנות בפועל את הדעה הרווחת. ואתה חושב, האם מה שאתה אומר זה שההשתלשלות אירועים הזאת, באמת מובילה בפועל בית מקדש. זאת אומרת, דרך התקשורת עושים את זה. כן, אבל זה לא ש... זה לא בקורלציה. התהליך הוא לשם, כן, התהליך הוא לשם. התהליך הוא לשם. התהליך הוא לשם, ודאי. אז איך, תראה לי את התפקיד של התקשורת שאתה מוביל, שמובילה לשם. שלי? כן. כי זה התהליך הוא תהליך גאולי, התהליך של עם ישראל הוא תהליך גאולי. זה לא שאני בונה את בית המקדש פיזית, עכשיו הולך ושם שפכטל. אבל אני חלק יש לי, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי, שיש לי תפקיד בלהיות כוח יחסית משמעותי, בהתעוררות של עם ישראל. אתה שליח של הדבר הזה. כן, אני שליח של הדבר הזה, ואתה יודע, אתה אומר מצד אחד אני פלא אנשים, מצד שני אני מאיר אנשים. אתה יודע, יהודה הלוי אמר על הקדוש ברוך הוא, ובצאתי לקראתך, לקראתי מצאתיך. אז כאילו, כשאתה עושה צעד, אתה הולך, אז זה בא גם ממול. אתה מבין? זה בא ממול, זה התהליך, אז אנחנו בהחלט אקטיביים. כמו שכשמשה יצא ממצרים עם עם ישראל, הוא היה צריך קודם כל לצעוד בעצמו. ורק אז הם באו, הוא לא יכל להגיד להם לכו לשם. כן, אז אני באמת כאילו הולך לפני המחנה באיזשהו אופן, אבל אני מגיע לאנשים שחיכו לזה, כלומר, שרצו את זה. שזה בא להם טוב, שסוף סוף הם מרגישים שוואו, מישהו אומר בטלוויזיה, אומר כמוני? כן. מה, אני לא משוגע שאני מאמין בקדוש ברוך הוא? אני לא משוגע שאני מתפלל לבית מקדש ולמשיח או לתחיית המתים? תחשוב, תחיית המתים, אתה חילוני, אתה אומר, באמת, כן, אבל אני כל יום מתפלל לתחיית המתים. זו תחושה. אני כל יום, זה ממש, אני קורא את זה ואני מתכוון. יהודי כשהוא מתפלל, כל האירוע הוא להתכוון, זה כמו מדיטציה, להתכוון למילים שהוא קורא, לתחיית המתים, למתיר אסורים. כשאני קראתי בכל השבועות למתיר אסורים, גם לרן גבילי, מתיר אסורים, אני באמת מתכוון למתיר אסורים, שישתחררו האסורים, ושתהיה תחיית המתים, ושיבנה בית המקדש, ושיבוא המשיח, וכאילו, זה באמת התכוונות, זה להיות יהודי. לאדם מארצות הברית או מאירופה, זה נשמע משהו לא מתכתב עם שום דבר שהוא מכיר, לאנשים שמקבלים מדע כאמת. אז א', זה לא סותר. יש הרבה אנשים דתיים שהם במדע, זה בסדר. אבל הם לא יגידו לי, הם לא יגידו כמוך שתחיית אני לא יוצא נגד המדע. למרות שכולם עשו, אמרת על מכון ויצמן, בוא עשיתי גג עם סמיילי, בוא יצא אנשים, מה עשו? אתה מבין, זה כשמחפשים אותך, לא יתנו לך שפיל. אפילו שאתה עושה סמיילי, לפעמים אומרים לי, לא עשית סמיילי. עכשיו תובעים אותי גם בבתי משפט, גיא פלג תובע אותי, שלא עשיתי סמיילי, כשכתבתי שהוא נעצר על ידי השב"כ, ושהוא נמצא במרתפים בלי סלולרי ובלי עורך דין. אז תובעים אותי, אז הוא אומר, בטיעונים, הוא לא עשה שזה סמיילי. עכשיו, גם כשאני עושה מכון ויצמן 0, הקדוש ברוך הוא אחד, על זה עם רפרנס, עם סינק, שדנה וייס אומרת לנתניהו, אני לא הקדוש ברוך הוא, אלא מכון ויצמן, אז אני עושה על זה גג, אז גם כן מחפשים אותך, לא יתנו לך שפיל, יהרגו אותך, כן סמיילי, לא סמיילי, כולם מדע, אני לא נגד המדע, אני בעד מכון ויצמן, זה דבר מדהים, זה דבר גאוני, מה יש, אני יוצא נגד המדע, עכשיו אני מבין מה שאתה אומר, אבל, זהו, שזה דעה קיצונית נתפסת. שבן אדם שהוא חילוני, ובוא, אני הייתי חילוני, האירוע שבו אתה מתפלל לדמות, לישות, ומתכוון לכל הדברים שאמרתי אותם, ועושה איזה ריטואל בבית כנסת שבו אתה לוקח 3 צעדים אחורה ו3 צעדים קדימה, ופתאום עושה השתחוויה, ופתאום העולה, וכל הטקס, וכל עכשיו עומדים, עכשיו יושבים, וכל הדבר הזה, הוא נראה אנכרוניסטי. הוא נראה אנכרוניסטי. כאילו מתקופות שלו זה בעוד שהסוויץ' הוא, שבו אני נמצא, הוא שזה היתד
של המציאות של העולם. כלומר, אני באופן אישי, שיש לי בפתולוגיה שלי, אישיות, נגיד, שהיא סוערת ופרועה מתלהבת מהרבה דברים, לפחות הרבה שנים הייתי, היום אני קצת זקן, אבל היתד שלי, כמו שיש לך יתד של אישה, או שיש לך יתד של ילדים, או שיש לך יתד של פרנסה, אז היתד, אולי המשמעותית ביותר, היא היתד של הקדוש ברוך הוא של האמונה, שכשאני עובר המון חוויות ביום יום עם התוכנית, ואני עולה ופיקים ותגובות, וכל היום מלא הודעות ומלא תגובות, שאתה הולך ברחוב, ושנאה המון, והלאומים, והורגים אותי, ונפלתי, וקמתי, וכל זה. התפילה שאני מתפלל, והתפילין שאני מניח, והשמירה על הכשרות, והשמירה על השבת, זה מבחינתי יתד מאוד מאוד מרכזית, שנותן לי את הביטחון בעולם הזה, שאני בסדר ומרגיע אותי. אתה מבין? כן, ולא אכפת לך שיגידו שזו דעה כזאת או כזאת. לא, אני להפך, אני נהנה, זה בדיוק... מחזיר אותנו לאמת הזאת שאתה... כן, בדיוק, אני נהנה, זה הפוך. אני לא נפגע או מתבאס, להפך. אני מחצין את זה, אני אומר, כאילו, כמו כל מה שאני עושה בפטריוטים, תתמודדו, זאת האמת שלי. זה בדיוק המקום, שלקחת את זה מהאפולוגטיקה, שאני מאמין באיזה משהו אנכרוניסטי, לא. אני אומר, זאת האמת. זה הדבר היחיד שאני יודע שיש לו אלפי שנים של אמת. זה לא איזה משהו חדש של תפיסות מגדריות שהמציאו, תפיסות פסיכולוגיסטיות מפרויד ועד אני לא יודע מה, שהוא מאפיין את הנפש ככה, והוא מאפיין את המציאות ככה, וכאילו כל מיני תפיסות על זה. לא, אני אומר, יש פה משהו שהוא עם תובנות של אלפי שנים, עם תורה של אלפי שנים. כן? מרתק לגמרי. זה פשוט מחזיר אותנו לעניין הזה של המחיר שאתה בעצם משלם על להגיד את הדברים, ואתה נגעת גם בעצמך על הנפילה ודברים כאלה שאמרת מקודם שחווית. מה בעצם היה, אם אפשר לשאול, הרגע הראשון שהבנת, שראית פתאום את השקר הזה של התקשורת? אני חושב שמהרגע הראשון שנכנסתי לתקשורת. הכתבה היזומה הראשונה, אני נכנסתי לתקשורת ב-96, כקריין, עשיתי קורס קריינים, גם במקרה, לא משנה, הגעתי מה שנקרא בדוסית השגחה פרטית. הגעתי לתקשורת והתחלתי כקריין, זה די שיאמם אותי, לא הרגשתי שאני בא לידי ביטוי, כמו שאני יכול, כלומר, לא הייתי טוב בזה מבחינתי, ואמרתי, אוקיי, אני הולך להיות כתב, מתמודדים עם המציאות, ואז ב-98 נהייתי כתב ברשת ב', והכתבה היזומה הראשונה שעשיתי, הייתה על העולים לבית המקדש. כלומר, אז היה ממש מיעוט, ועשיתי כתבה מאוד עם געגוע וכיסופים, באנדרסטייטמנט, לבית המקדש. זו הייתה הכתבה הראשונה היזומה שעשיתי בשנת 98, ברגע שנכנסתי לתקשורת. כן, הייתי בגיל 29, ושלחו אותי, הייתי פיקולו כזה, שולחים אותו לכל מיני, אתה מבין, אחרי שהייתי מפקד צוות ביחידה וכל הזה, התחלתי מהכי נמוך וזה, אבל הכתבה הראשונה, כבר אז הייתי מאוד משיחי, מאוד אמוני, מאוד רציתי לשנות את התקשורת, לא אמרתי בדיוק את הדבר, לא אמרתי מה אני מאמין ומה זה, הייתי באנדרסטייטמנט מאוד כאילו זה, אבל כבר אז רציתי לשנות את התקשורת מהיום הראשון, באתי לעשות מהפכה. חווית בעצם איזושהי התנגדות לכתבה הזאת? זה מעניין, כי הכתבה הייתה ארוכה, איזה 5 דקות, עם סינקים שלקחתי מאנשים, משפחת אלבוים, שעד היום הם חרדים אגב, שהם מובילים שם את הקו הזה, ואני זוכר שהכנסתי שם בכתבה את השיר של ביצוע של שלמה גרוניך, שהוא שר אליאטה ואודקה. אתה מכיר את השיר הזה? לא. אליאטה ואודקה, אלוהי הרוממך. זה ניגון מדהים, זה ניגון מדהים. ויש ביצוע מאוד יפה של שלמה גרוניך. והכנסתי את זה בכתבה, כי הרגשתי שזה כאילו, שאנשים יבינו, איך זה המילים? אלוהי ואודקה, אלוהי הרוממך, זה, אני חושב שזה כל המילים. אבל זה איזה כיסופים כאלה, אתה מבין? שהבינו את העומק הרוחני, הדבר הזה, כן. כן, עכשיו אני לא זוכר אם זה קרה לי בחול, לא, בכל מקרה,
באה העורכת הראשית, הייתה עורכת מיתולוגית, שכחתי את שמה, יש לי קטע פתאום בשנים האחרונות שאני לא זוכר שמות. וואו. אבל היא הייתה עורכת מיתולוגית מאוד חזקה של רשת ב', והיא אמרה לי, את הקטע הזה תוציא, תשאיר. את זה אני זוכר, אבל חוץ מזה השמעתי את זה כמו שזה היה. אתה בעצם מצביע על חוסר קבלה של כל הדבר הרוחני יהודי הזה, שלא מסתדר. אני לא חושב שהיא הבינה מה אני רוצה שם, כלומר, היא הייתה די בשוק לדעתי, מאיפה הפלת עלינו את האירוע הזה. עכשיו, תשמע, עשיתי את הדברים באנדרסטייטמנט, זה לא כמו שהיום אני מדבר, יושב בפודקאסט ומדבר על משיחיות ובית מקדש, וזה זה ימים אחרים, זה ימים אחרים. במובן הזה, אני לוקח לעצמי קצת זכות, וקרדיט על שינוי השיח באירוע הזה של להכניס טרמינולוגיה שונה ותפיסת עולם שונה לשיח הישראלי. היה לי פה איזשהו תפקיד כלשהו, שפתאום אפשר לדבר על דברים בצורה שאפשר אולי לשמוע אותם, לפחות יותר אנשים יכולים לשמוע אותם. לדעתי אתה קצת מצניע מדי. זאת אומרת, אתה מוביל את התוכנית המובילה בערוץ שעושה בדיוק את הדבר שאתה מדבר עליו. לטוב או לרע. זה התחיל עוד קודם, זה התחיל מהרדיו. זאת אומרת, אחרי הנפילה שלי, כשאני חזרתי לתקשורת, כבר באתי ממקום אחר, כבר באתי ממקום של אומר את האמת, כבר באתי לא מתנצל, כן, זה היה אחרת. אז מה, אני רוצה להחזיר אותך לשאלה, שבעצם מה היה הרגע, ואם אפשר, אתה יודע, באמת חווית רגעים מאוד דרמטיים במהלך הקריירה, גם התקשורתית שלך וגם הפוליטית שלך, שהבנת שבעצם יש מחיר ללהגיד את האמת. זה היה כל הזמן, אני הייתי מאוד אלש קטנה בהתחלה, אבל אתה יודע, ככל שפתחתי יותר את הפה, גם בגלי צהל אחרי זה כשעברתי, אז העירו לי שאני קצת יותר מדי אומר את דעתי. אחרי זה שהייתי בערוץ 10, אז גם, אתה יודע, הסיפורים שכבר סיפרתי, שסתמו לי את הפה בגירוש, והורידו אותי משידור, והייתי עוף חריג, ושינו לי טקסטים, וכל זה היו, זה, ברור שהמחיר היה שמסתכלים עליך כעוף מוזר. חווית אבל מחיר חברתי ברמת של אנשים שבעצם התהפכו עליך. התקשורת הרי התהפכה עליך באיזה שלב, הפכה אותך לנציג מכונת הרעל הראשי. כן. האם לזה יש מחיר? קודם כל, ברור ששילמתי מחירים אישיים מחברים שניתקו איתי קשר. אז זהו, מה? כן, ודאי. היו אנשים שניתקו איתי קשר, ודאי, כולל אנשים קרובים. כולל אנשים שהיו קרובים מאוד אליי. מה אתה אומר? כן, כולל אנשים שהיו מאוד קרובים אליי, שניתקו קשר, וזה כואב, זה עצוב. ובאיזה טענה כביכול מצידם? מה לדעתך הם ראו? תשמע, זה לא יסתדר. תשמע, אנשים שמאלנים באופן כללי הם מאוד לא ליברליים. הליברלים הם מאוד לא ליברליים, מאוד לא. מצחיק. כן, היו אירועים שזה, תשמע, זה לא אתה יודע, אני לא מוכר את הזהות שלי ואת האמת שלי בשביל קשרים עם אחרים. אבל עדיין זה כואב. זה כואב, זה לא נעים, זה מבאס. זה מוזר שזה עדיין מבאס אותי, אתה יודע, זה כאילו... כן, יש אנשים שזה עצוב לי שאני לא בקשר איתם, כי אני אוהב אותם. זאת אומרת, אתה יודע, שחבר שלי, והיו לי המון חברים טובים לאורך השנים, אז אני תמיד אוהב אותו. זה לא יעזור, אתה יודע, יש לך המון חברים שאתה לא בקשר איתם, אבל אתה אוהב אותם. אז יש אנשים שאני לא בקשר איתם בגלל שהם לא רוצים להיות בקשר איתי, כועסים עליי, שונאים אותי, מאוכזבים ממני וזה. אבל לא יעזור, אני אוהב אותם. אז זהו, זה אני לגמרי מסכים. אני פשוט, יש את עניין החברים, יש את עניין האויבים. גם נראה לי, אתה יצרת גם המון אויבים בדבר הזה. איך אתה מתמודד עם זה, ובאיזה אופנים זה מגיע? זה לא, כאילו... אני מלהגיד שאתה מגיע, אני חטפתי הרבה אש, אז כאילו, אני לא יכול לדמיין איך אתה חי. תשמע, זה ברמה שאתה יודע, נגיד, בדירה הקודמת שלנו, היו שמים לי מדבקות על האוטו, ומול הכניסה לבית, כאן גר המסית, ערוץ התרלה, והבן שלי בן 11 היה מוריד את המדבקות. אני חי עם זה, תשמע, אתה צריך להבין, אותי הרגו. עשו לי לינץ' מטורף, ספגתי כל כך הרבה, זה טראומה של שנאה והתעללות, שאני במקום אחר היום, אני במקום אחר, אני לא נופל מזה, והרבה פעמים זה, כאילו, תשמע. מה זאת אומרת, אבל לא ממש הבנתי למה אתה מתכוון. על מה התכוונתי? לא, אני מדבר על הפרשה שלי שהייתה, אתה יודע, ינון מגל וכל האירוע. אבל אמרת, הרגו אותי.
כן, הרגו אותי, תשמע, עזבתי את הכנסת, כן. לא הייתה לי פרנסה, 2 הייתי בבית, הייתי צריך עזרה מהמשפחה. כן, רצח תקשורתי, מה שנקרא. כן, מה שנקרא לינץ' מטורף, לינץ' מטורף. שאתה מתבייש ללכת ברחוב, שאתה, אתה יודע, לא נעים לך, יש לך אימא, יש לך אחים, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך חברים, יש לך שכנים, יש לך כאילו, אתה יודע, זה אירוע שאתה יודע, הופכים אותך לבני סלע. כן. ואתה... זה קשה, זה קשה, זה אירוע שהוא מורכב מאוד. אז אני אומר, בוא, אחרי שאתה עובר כזה דבר, איך אומרים, מה שלא הורג מחשל. אז התחשלתי, התחשלתי. זה לא מתרגש כל כך, לא מתרגש. כן, עברת כבר את הגרוע ביותר. כן, כן, זה לא, אתה יודע, גם כאילו אני נהנה, מדברים עליך, זה אומר שאתה קיים. לגמרי. וככל שיותר מדברים עליך, אתה יותר משמעותי, יותר משפיע, אחרת לא מדברים עליך. ואני כל הזמן כאילו נותן בראש, ואנשים, אתה יודע, זה מגוחך הרבה פעמים, לפעמים יש ביקורת מוצדקת. יש ביקורת מוצדקת, אבל הרבה פעמים זה ביקורות שהן ממש, סליחה על המילה, מפגרות. ממש מפגרות, כלומר, אני יודע מה, אתה יכול לתת לך דוגמה, משהו... אני לא זוכר כבר, כל מיני שטויות, אנשים עושים שערות, שערת אילון, אמר את זה, כאילו פעם כתבתי על איזה פדוית שבי, אמרתי, היא גדולה, היא אמרה איזה משהו, ועשיתי סמיילי, למרות שעשיתי סמיילי, כאילו עשו, כאילו אני מזלזל בה, מלגלג עליה, פשוט סתם, פשוט, אתה יודע, צחקתי ממנה, היא אמרה איזה משהו מגניב, וכתבתי קוראת, לא יודע, עשו, כאילו, אתה יודע, ואתה אומר, מה יש לי להגיד? פשוט טמטום מוחלט, מה אני יכול לעשות עם זה? אני רוצה לשאול טיפה יותר על הדבר הזה, בעצם רצח תקשורתי, אמרת, הרגו אותי, זה פשוט, יש לזה הרבה כובד, ואתה מעבר לצד השני של משהו שלא הרבה אנשים חוו. אז אני רק רוצה להבין, האם בעצם היום עדיין חושבים עליך דברים רעים בעקבות הדבר הזה, למרות שבעצם יצאת... יש הרבה תגובות, אני רואה טוקבקים וכל מיני דברים כאלה, כל הזמן. זה כאילו מכה בשאסי. זה כאילו לא משהו שאתה יכול לעבור. זה מכה בשאסי, זה מכה בשאסי, שזה לכל החיים. לכל החיים? כל החיים. כל אחד שרק יש לו איזה בעיה איתך, תמיד הוא בסוף, אתה יודע... לשלוף את זה. כן, בסוף הוא יגיע לשם, אתה יודע, בשביל להיכנס בך. זה כאילו מה שנקרא... ברח לי, לא משנה, ברירת המחדל, כלומר, מישהו לא מסתדר איתך, בום, כאילו, אוקיי, אתה, זה בקטעים מגוחכים. זה קלף קל. כן, בדיוק, זה כל הזמן. אבל למדתי לחיות עם זה, פעם זה היה מפריע לי, זה כבר לא מפריע לי. אבל האם אתה רואה את עצמך יכול באמת לשנות תדמית בפועל בתוך התקשורת המרכזית? או שזה משהו אבוד, זאת אומרת, אתה כבר צבוע באופן מסוים וזהו. לא, אני דמון, כאילו, במובן של, זה כמו עם נתניהו, שאמרתי לך, הכל רע, גם אני, הכל רע. כן. הכל רע. אמרת מקודם שאתה בעצם משחק את תפקיד הנבל בסיפור. לא אמרתי ככה. אולי אני הסברתי את זה ככה. יכול להיות. אמרת, יש טובים, יש רעים, אנחנו הרעים. כן, יכול להיות שאמרתי, הילדים הרעים, באנו, הרעים לתקשורת. הרעים לתקשורת, כן. הרעים לתקשורת, כן. במובן הזה, כן, תשמע, התרגלתי, הכל רע, ינון מגל זה הכל רע. הכל רע, זה הכל רע, זה לא משנה, חפשו אותי על כל מילה. אז אתה כל מילה יגידו, אתה יודע, זה מטורף, אבל זה כבר מגוחך. אתה יודע, בוא אני אספר לך משהו. גם כשנפלתי, והייתי כותרת ראשית בידיעות אחרונות, עם המילה בפונט הכי גדול שיש, בושה, עם תמונה שלי, אוקיי? כותרת הראשית, ידיעות אחרונות, פרצוף של ינון מגל, וכותרת בפונט הכי גדול שיש, בושה. וזה היה מאוד קשה, אבל גם אז, בשפיל של השוליים, אמרתי, אוקיי, לפחות אבל הגעתי לכותרת הראשית, אתה מבין? כלומר, אוקיי, בסדר, לפחות מדברים, כאילו, לא להגיד לך, תשמע, לא, אם יורשה לי, כן, ממקומי הצנוע, אבל אילון מאסק, אם אני לא טועה, אומר ממש, הסימן הכי גדול להצלחה, הוא שאתה מתחיל לקבל בעצם ביקורת שלילית. זה ברור, זה ברור, כן. השנאה היא המצפן. כן, אבל יש פה באמת משהו שהוא יותר מזה, במובן שכמו שאמרתי לך, בקטע של ביבי, להבדיל, אז גם אצלי זה הכל רע תמיד. כלומר, אני רגיל לזה שכל הביקורות הן שליליות. הרבה פעמים הם יכולים להגיד, כשאני רואה כל מיני אנשים שמדברים על הפטריוטים, אז הם כן יחמיאו לי בקטע של המקצועי.
בקטע מקצועי, אתה האורח שהכי הרבה קיבלתי פניות כבקשה שיגיע בכל ההיסטוריה של הפודקאסט. וואלה. כן. כאילו, יש מתחרים, אבל לגמרי. ואני חושב שזה סימן לכך שאתה בעצם קולם של אותם האנשים. זה מה שאני חשבתי, אבל כן. פה אני גם שומע את החלק של אתה פונה עם ההגה לתוך השנאה, כדי להרים את החגיגה. אתה אמרת, אתה פרפורם, אתה עושה שואו. כן, כן, אני מראש יודע דברים שאני אומר לפעמים, שיהיה איתם שערה, אוקיי? ואני נהנה מזה. וזה חלק מהמשחק, אתה יודע שאומרים על החברי כנסת, שהם נהנים בריבים שלהם, שכל אחד מקבל כותרת, גם בתוך המשחק התקשורתי, אז יש את המשחק הזה, שכל אחד עושה את הצד שלו, ושני הצדדים מרוויחים. ברור, זה קיים, וזאת המציאות. אתה יודע, כאילו, בוא שלא נתייפייף. כן. אבל בסוף שוב תמיד אני אומר לעצמי, ינון, כאילו תשמור על היתד הזאת, על היתד שבשבילה כל האירוע, כל המשחק וכל השואו וכל הכותרות וכל הפרסום וכל הכסף וכל ההצלחה וכל ההרצה וכל הזה, כל הזמן להיות מאוד כאילו שלזכור מאין באת ולאן אתה הולך ובפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. כלומר, לזכור את האירוע הזה. ואני חייב להגיד גם בעניין הזה אני חושב שזה בא לי הרבה יותר בקלות אחרי הנפילה. כלומר, אני מרגיש שבניגוד לבעבר, אני לא מרגיש שליבי גובע, או שאני באיזשהו סחרור של הצלחה, מההצלחה. אני מאוד חי את החיים שלי עם המשפחה, עם העבודה, הולך לעבוד, מאוד מקפיד, לעבוד כמו שצריך, להיות עובד טוב, ולהשקיע ולעשות את הדברים, ולתת, ואני לא מרגיש שאני באיזה סחרור. הרבה אנשים מתארים את זה, גם אחרי הצלחה מאוד מאוד היסטרית גדולה, כמו לקחת אולימפיאדה או משהו כזה, אבל גם אנשים שממש חווים נפילה כזאת גדולה של בעצם בתוך הקריירה, או בתוך כל מיני דברים, לאחר מכן מדווחים על תחושה הרבה יותר כלילה לגבי החיים. זאת אומרת, יש בזה חוויה מוות כזאת של דווקא טובה. כן. כן, אתה צנוע יותר, אתה יותר down to earth. כן, אני מאוד, מאוד, מאוד לא בהיי, ולא באיזה... אגו טריפ. ממש לא. כלומר, אתה יודע, אני מודע לעצמי, מודע להצלחה והכל, וסבבה ונהנה ומבסוט, אבל אני לא באיזה היי מהאירוע בכלל. יש לי שאלה קצת קשה לשאול אותה, אבל בעצם, ואני הייתי גם שמח להיכנס עוד יותר לפרשה עצמה, אבל שמעתי אותך הרבה מדבר על זה, אבל הדבר שאותי מעסיק בנוגע לדבר שאתה מתאר, האם באיזשהו מקום, ערוץ 14 ואולי ספציפית גם הפטריוטים, מין מקום מפלט, עבור אנשים שחוו כזאת תקיפה תקשורתית. כי גם דמויות נוספות בפאנל עברו את זה, וזה בעצם נותן להם במה חדשה להביע... מי בפאנל? עירית לינו. אני חושב אף אחד לא חווה שום דבר דומה לא, עירית עברה צד. אבל היא חטפה על זה המון. כן, בסדר, אבל בגלל שהיא עברה צד. זה לא קשור לאיזה לינץ' שהיא עשתה משהו לא טוב, וכאילו הייתה צריכה להגיע לעיר מקלט, שאתה יודע, כמו שהיה כן. אז אתה לא מסכים עם זה, אני טועה, יכול להיות, כאילו. כי אני כן חושב שהקהל שמקשיב, הוא קהל שאוהב את הקונטרה לממסד, הוא אוהב את נכון, חלק מהאירוע גם באמת שאתה יודע, אני חושב שגם ההסתכלות שלי על הלינצ'ים שאנשים עוברים, היא השתנתה. כלומר, הרבה פעמים גם יצאתי להגנת אנשים אחרים שעברו לינצ'ים, מתוך הבנה שאני צריך לעזור לאנשים שנופלים. למרות כולם, ואתה יודע, יצאתי נגד כולם, ולא פחדתי להשמיע את קולי במקומות שראיתי לנכון. וכן, אני יכול להגיד שחלק מהעניין הוא גם להתנגד לתרבות הזאת של הביטול והלינצ'ים, ולהיות גם יותר פתוח, לראות אם אתה יכול לעזור לבן אדם שנפל ועבר חוויה כזאת. אתן לך דוגמה, גם עם חיים לוינסון שנפל, אז אמרתי, מגיע לו, כי הוא עשה את זה לאחרים. לא היה בן אדם שיותר הגיע לו, כשהוא דרך, גם עליי אגב שהוא דרך. אבל באופן אמיתי, אני הסתייגתי מהלינץ' עליו, ואמרתי, לא הבנתי מה הסיפור הגדול שהוא עשה, מה הלינץ' הגדול, מה אתם כאילו ככה, עיתון הארץ, שם אותו בכותרת גדולה, קורא לו את הצורה. שאני חושב שזה חלק מהתרבות הזאת, הפרוגרסיבית של
של כאילו איזו צדקנות תאומית כזאת, של אם אבא שלי גנב, אז אני אקח אותו ואני אתקע לו סכין בגב. כן. אתה מיורשה לי, אתה מקבל הצעות מהערוצים המרכזיים? כן. כן? ואתה שוקל באיזשהו מקום, אי פעם יש יום שבו אתה לא בחזית הזאת של הפטריוטים וערוץ 14 ועובר למקום אחר? תראה, כשזה רלוונטי אז אני שוקל וכאלה, אבל באופן כללי האירוע של ערוץ 14 הוא יותר גדול מסתם ערוץ טלוויזיה, הוא כמו משפחה, הוא עם זהות, ויש לי תפקיד חשוב בו כאיזה סוג של רב חובל על הספינה, כן. של להוביל את ה... אז אני החלטתי שאני נשאר בערוץ 14. וזה באמת ממניעים אידיאולוגיים, זאת אומרת, לא משנה כמה יציעו לך. גם וגם, זאת אומרת, תשמע, זה מעניין, כי יצאתי בזמנו עם רב מאוד גדול, והוא אמר לי, תשמע, אם זה פערים מאוד גדולים תעבור. אבל בסוף זה לא היו פערים מאוד גבוהים, אבל כמו שאמרתי לך, זה אירוע שהוא יותר גדול מסתם מקום עבודה. אז זה באמת שליחות, כאילו. בטח, ברור, ברור. אני מבין. אין בעצם תרחיש כזה. יש. יש. תשמע, יש הצעות שאי אפשר לסרב להן. בדיוק. יש דברים כאלה. זה לא המצב. אז האם יש תרחיש שבו דווקא התקשורת המרכזית מקבלת, משנה את הכיוון האידיאולוגי שלה, ומאפשרת לקולות נוספים כמו שלך באמת להיכנס? אני מניח שזה התהליך שאנחנו עוברים, דברים השתנו, כן. זה עומד לקרות לדעתך? אני חושב שכן. אני אשמח להבין יותר את ההשתלשלות אירועים שאתה רואה. נראה לי שאתה רואה משהו די ברור שאני הייתי שמח יותר להבין. לאיזה כיוון אנחנו הולכים, גם לא, אני לא יודע בדיוק, לא באופן ניבואי, חס וחלילה. לא, הניבואי אמרתי לך שיהיה בית מקדש ומשיח. זה סגרנו, הפינה סגורה, אפשר לשים בצד, משם עכשיו מתקדמים, בוא נהיה יותר פרקטיים. לגמרי. איך זה קורה. בדיוק. תשמע, זה תהליכים, עוברים תהליכים. כמו שאמרת, פשוט אתה הרב חובל של ספינה, אני חושב שאתה רואה משהו, אתה מבין שאנחנו לא יעזור, אני באמת חושב את זה. תראה, מה קורה? אני חושב שאנחנו מדברים על רוח, על דברים שהם אני בשדה האידאות, בשדה האג'נדות, בשדה תפיסות העולם. במקום הזה אני חושב שאני משפיע על תפיסת העולם של העם היהודי בארץ ישראל. וזה מה שאני רוצה לעשות. כי אני חושב שלא רק שזה הייעוד שלנו, אני חושב שזה הדבר היחיד שיכול להבטיח את הישרדותנו במקום הזה, שהוא המזרח התיכון, ומאוד, אני חושב שאם אנחנו לא נהיה מחוברים לזה, אנחנו פשוט לא נהיה פה. זה אני מבין ורואה ומסכים. אני ארשה לי להיות מאוד מאוד פרקטי רגע ובקרקע. נתניהו והמשך אז הוא יהיה עוד קדנציה, אני מניח. עוד קדנציה. מה ברמת בפועל המגמות של הדעה הרווחת? זאת אומרת, הוא מייצג הרי את הליכוד. האם זה משהו שאתה חושב שפשוט, זה משהו שלא עומד להשתנות? שמה לא ישתנה? שהאופן שבו כרגע המפה הפוליטית נראית. ברור שתשתנה, אחרי נתניהו דברים מאוד השתנו. אין לו כרגע מחליף, לא בימין ולא בשמאל. שמאל יש לו קריסה אידיאולוגית, גם תודעתית אגב. ואתה רואה שהם הולכים למקומות מאוד מאוד ביזאריים, אתה רואה אנשים כמו עמי אילון ובוגי יעלון וקרמי גילון, וכל החבורה הזאת שהיא עם ההון בסוף, ואתה רואה וחדן חלוץ, דברים מוזרים מאוד מאוד, כל מה שקרה בטרללת בקפלן, אנשים מדברים שטויות ולא מפוקסים. כמו מה, אתה יכול טיפה להרחיב? דוגמה... סתם אתן לך דוגמא, יש אינסוף דוגמאות, אני מראה את זה כל היום, אבל אתמול שמעתי את בוגי יעלון אומר שמה שנתניהו עושה מול בית המשפט זה טרור. נו, סתם דוגמה קטנה, אבל כל האירועים, כל השנאה לביבי, שהיא בכלל יצאה משפיות, היא לא רציונלית, אין אג'נדה, אין מה למכור, אין תפיסת עולם, אין לשמאל תפיסת עולם, הכל קרס ב7 באוקטובר, הכל קרס, אין תפיסה, הכל היה שלום, הבטחתם יונה וכל הזה, וכל החרטוט הפרוגרסיבי הזה, והכל קרס, אז מה יש? יש רק לא ביבי. אוקיי, אז מה תעשו? נעשה ועדת חקירה. אוקיי, תעשו ועדת חקירה. אז מה תעשו? נעשה חוק גיוס, בסדר, תעשו חוק גיוס, בסדר, אז תגייסו חרדים. הם ממש לא, זה סתם, כאילו, אוקיי, אבל מה האג'נדה? לאן, כמו שאתה שואל, לאן זה הולך? אני אומר לך לאן זה הולך.
אני אומר לך לאן זה הולך, חיבור לזהות, לארץ ישראל, ליהדות, למסורת, לתפיסת עולם, בקצה אנחנו, כאילו, יש לנו גאולה של עם ישראל. יש לי תפיסת עולם. אני בא בתור שליח של משהו שאני מצא. מה השמאל מביא? אוקיי, אמרתם שלום, שלום, שלום. קרס, נגמר, אין שלום. הבנו, זה לא קורה. שופכים את הדם גם בבארי, וגם בכפר עזה, ואונסים שם נשים. גם את אלה ואת, איך קוראים לה, ששרפו אותה, לא זכרו פעילת שמאל, ויויאן, לא זוכר. מה עכשיו אתם מציעים? מה אתם מציעים? ולכן אני חושב שמה שנשאר להם זה הטרלול הפרוגרסיבי ואנטי ביבי. רק לא ביבי. כן, מה הייתה השאלה? לא, אתה ענית, לאן בעצם זה הולך, ואני אשמח... אז עכשיו אני אומר, אין מחליף כרגע לביבי, אני לא מזהה מישהו. יש, אתה יודע, יש תקופות כאלה כמו תקופות השופטים, אני יודע מה, יש תקופות כאלה שאני לא יודע מי יהיה אחרי זה. אני לא, תראה, כאילו, יש את בנט שכאילו היה ראש ממשלה, יאיר לפיד זה בכלל בעיניי זה... עזוב, אין מה לדבר, אבל נגיד בנט, אבל אתה רואה בן אדם, שבא מציג את עצמו כאילו הוא ראש הממשלה, הוא היה מנכ"ל מועצת יש"ע, פתאום הוא נציג של השמאל. נו, זה מגוחך, איזה עמוד שדרה זה? מה אתה מוכר? מה האג'נדה שלך? איזה אמת אתה מביא? איך זה יכול להיות? זה בדיחה. לגמרי, זה בדיחה. עכשיו אני אומר, אז אין תחליף, חוץ ממני והמשיח. ממך באמת, דרך אגב. לא. לא. זאת אומרת, מה זה לא? אתה יודע, אני לא פוסל שהכל יכול לקרות, אבל אני מאוד לא שם, ואני לא, זה בכלל לא בא, ממש. אני חושב שיש לך כוח יותר גדול כרגע. יש לי כוח יותר גדול, ולא רק שיש לי כוח יותר גדול, אני טוב במה שאני עושה. ובן אדם צריך לעשות משהו טוב בו. לגמרי. ואני בכלל לא בטוח שאני אהיה טוב בפוליטיקה, ולמרות שנהניתי בפוליטיקה בזמנו, אבל... קריירה קצרה, מה שנקרא. כן, אבל אני טוב, אני משפיע, ואני לא שם בעיניי זה סבל נורא גדול להיות בפוליטיקה. כן, אני לגמרי. בשביל מה לי, אבל להשתעשע ולהטריל אני אוהב, אז כאילו, אתה יודע. אז גם בנוגע לפוליטיקה לגמרי, נראה לי שאין להם שם כרגע שום דבר שצריך לעניין אותך, בטח, אבל בכללי, אני לא מחזיק שם בכלל מאף דמות, אבל כמעט בכלל, אבל נגעת במשהו, אני אשמח לשאול, בעצם על הטירוף שנשבר בשביל העשירים. ושאלנו הרבה על הקדימה וענית, אחורה אתה מזהה שהמגמה, נגעת בזה כמה פעמים, אבל מה אתה חושב שאנחנו יודעים כציבור כבר מה קרה שם לדעתך, או שעוד לא? אני מניח שאנחנו יודעים אחוזים גבוהים. אני לא מאמין בתיאוריית הבגידה. אני מאמין בתיאוריית הטמטום. כן. שמח לשמוע דרך אגב. זה קצת... כן, אני חושב שפשוט הלכנו לאיבוד. ואני אומר, הלכנו לאיבוד. כשאתה לא מזהה את האויב שלך, ושאתה לא מפעיל בו מרגלים מזלזול, ושאתה לא מתייחס לדברים שקצינים או תצפיתניות אומרות, מתוך איזה, אתה יודע, לא ראו. לא, היה איזה מסך. כמו שאמרתי מקודם, התעסקו בשטויות ובאג'נדות ובפוליטיקה, והיו עסוקים במחאה, ואפשרו לחיילים להפגין מול הממשלה, והתריעו התראות פוליטיות שבכלל לא התייחסו לחמאס, וגם כשהתריעו לא הגבירו את הכוננות, גם לא בצפון אפילו, לא הגבירו את הכוננות בצפון. מילא אתה אומר, אם היה קורה בצפון, השם ישמור ויציל, לא עשו כלום. אז אתה מבין שכל האירוע הוא היה קהות חושים, וטרלול וטמטום. אתה אמרת, אבל עכשיו, אם אתה שואל אותי אם אנחנו יודעים את כל הפרטים, אני מניח שלא, אולי יודעים 70%, 80%, יש המון דברים שאנחנו לא יודעים, אולי שכאילו בפרטים, בחקירות, ושיצאו החוצה. אבל בגדול, מדינת ישראל הלכה לאיבוד, זה מה שאני אומר, מדינת ישראל הלכה לאיבוד. וזאת הנקודה המרכזית שאני מדבר עליה. אני מבין לגמרי, אבל אז אוקיי, אז בואו ניכנס לזה דווקא מכיוון אחר. אני קודם כל רציתי לשאול, על היחס האישי שלך עם ביבי. כמה הוא קיים? באמת. יש לנו יחסי עבודה. אני לא חבר שלו, אין לנו... יש לכם ערוץ תקשורת פעיל? אנחנו מדברים מדי פעם, בצורה מאוד מאוד עניינית, שבעצם אני מקבל איזה סוג, אתה יודע, כמו שמדברים עם עיתונאי. זה מה שנקרא תדרוך, או שיחת רקע.
אוקיי? עד כדי כך, הבנתי. כן. אין לי עניינים אישיים איתו. אני לא... אמרת פעם, אף פעם לא הייתי אצלו בבית, הייתי בבלפור, אבל אתה יודע, אין לי קשרים עם המשפחה, אני לא שם בכלל, זה לא האירוע שלי. אז זהו, אמרת פעם, מי שחושב שאני עובד אצל ביבי לא מבין כלום, ביבי צריך אותי יותר ממה שאני צריך אותו. בסדר, קצת השתחצנות. אבל יש בזה מן האמת, מהסיבה ש... הוא צריך אותי, אני צריך אותו, הכל בסדר, אתה יודע, יחסי עבודה. הבנתי. כן. אוקיי, אז זה משהו שאני רציתי לשאול, גם פשוט... תראה, האמת, אני לא מאוד צריך אותו. במובן שאני לא עיתונאי שצריך לספק ניוז וכותרות. אתה יודע, אני לא פרשן בטלוויזיה, צריך להביא סקופים. יש לי את התוכנית שלי, אני יכול להסתדר גם בלי תדרוכים ובלי שיחות רקע. אני קצת מגדיל ראש, אז מדי פעם אני מדבר ושואל מה פה, מה שם, ואז יכול להגיד, דיברתי עם גורמים, ויש לי כותרות ויש לי סקופים. בסדר, אתה יודע, אבל בתכלס אני לא שם כבר. כן. אני לא שם, זה לא המקום שלי שאני חייב אותו. ובאיזה אופן הוא צריך אותך? והוא צריך את התמיכה שלי. בסוף פוליטיקאים צריכים תמיכה. בסוף פוליטיקאי צריך תמיכה, צריך גיבוי. כמה בפועל? יש הרבה פעמים מקרים שהם גבוליים. דרך הדוגמה, היה עסקת השבויים, אני לא זוכר אם זו הייתה הראשונה או השנייה, הוא התקשר אליי והיה לו חשוב שאני אתמוך בה. ותמכתי בו. דיברתי איתו ושאלתי ותמכתי בו, וצדקתי אני חושב. וזה היה נגד הבייס, כי הבייס הוא מאוד פסימי הרבה פעמים. אתה יודע, יש הרבה פעמים חוסר אמון, בייחוד אחרי 7 באוקטובר, ואחרי כל מה שעברנו כל השנים. אנשים היה קשה להם, אבל אני לאורך כל המלחמה, אני חושב, תמכתי בו, וצדקתי. לאורך כל הדרך, עם לבנון, עם העסקאות, אני חושב בפטריוטים היו המון ביקורת, ואני הייתי אומר לכם, חכו, היו מדברים על הצפון, תראו מה קורה, ובושה וזה, ואמרתי, חכו, עם איראן, חכו, עם רפיח, חכו, והדברים באמת קרו, בתזמון הנכון, זה אפרופו כאילו הנהגה ריאליסטית. ההנהגה שלו היא הנהגה מאוד ריאליסטית, הוא מאוד על הקרקע, מאוד מבין מה נכון, מה לא, ולא נותן לבייס לצורך העניין להכתיב לו את כל האירועים, ממש לא. כן, אבל כמה בפועל אתה חושב שההשפעה יש לך על מצביעים שלו? או שהם בפועל, אתה יודע... יש לי השפעה, יחסית יש לי השפעה גדולה, אבל תראה, זה לא שאני אומר משהו ואנשים עושים, וזה גם לא שביבי אומר משהו ואנשים בהכרח עושים. יש ויש, אתה יודע, יש אנשים שהוא יגיד אז כן וזה, אבל הגדול אנשים, זה לא שמדובר פה בעדר בבונים שהם עושים מה שביבי אומר, שאם יש להם תפיסת עולם ויש להם אמונה, וביבי הוא מייצג את התפיסה הזאת, אז יש מצב שאתה אומר, אוקיי, אני סומך על המנהיג, הוא רואה את תמונת המצב ויודע, יש לו את השיקולים שלו נוכח הנתונים שאני לא את כולם יודע. ויש מקום שבו אתה אומר, לא, לזה אני לא מוכן, את זה אני רוצה, זה היעדים שלי. והמשחק של החיים הוא כל הזמן לנוע בין מצד אחד האמונה שלך והרצון שלך להוביל דברים, לבין האוזן שאתה קורא לבייס ולאנשים שמשפיעים עליך. זה המשחק של החיים. מי שמשחק אותו יותר טוב, אז יש לו יותר הצלחה. לגמרי. הדבר שאני חייב שניכנס אליו, שאני באמת מקודם נגענו בהמון... יכול שיש לך אגב אג'נדה ותפיסת עולם, יש כאלה שזה חסר להם. לגמרי, שוכחו את החלק הזה. כן, שכל מה שיש לי, אגב, זה אפרופו לדעתי הביקורת שלי על בנט, שכאילו מה, בגלל שאתה משנה את האג'נדה שלך, בגלל שעכשיו כאילו תומכים בך בשמאל, אז זה מזעזע בעיניי. אתה חושב שהוא בפועל ממשיך לשנות, כי הוא קיבל הרי המון רק על העניין עם יאיר לפיד. לא יכול להיות מצב שכאילו הוא עובר מתמיכה של אנשים מימין לתמיכה של אנשים בשמאל, שזה אותו בן אדם, זה מוכח. אבל גם בגין כביכול בסופו של דבר עם המהלך של השלום קיבל ביקורת דומה. אבל הבייס של בגין נשאר הבייס של בגין. אבל הוא קיבל תמיכה, אתה אומר, זה לא היה במקום הקהל שכבר היה לו. כן. בנט כן, על חשבון הקהל שהוא מוביל. בנט החליף קהל. החליף קהל, זה הזיה. אתה לא היית עושה את זה בחיים. גם כאיש תקשורת, לא רק... לא. אני הייתי מתבייש אפילו לעשות כזה דבר. זה נראה לי מביש. האם לא החכם ביותר הוא זה שמשנה את עמדותיו? לא, זה מקיאוולי ממש, אתה מבין? זה ממש מקיאוולי, זה אומר שאין גרעין של אמת שם באירוע. כן.
זה מביש. הבנתי. העניין עם משהו שפשוט, אתה מקודם אמרת שאתה מתעסק המון, אתה קם כל בוקר ואתה אומר מודה אני, ואתה יודע מאין אתה בא ולאן אתה תשוב. ולאן אתה הולך, כן. ולאן אתה הולך, כן. כן. כן, מאין אתה בא ולאן אתה הולך. כן. באיזה, כמה אתה באמת מתעסק בדברים האלה בחיים שלך, זאת אומרת, בפועל, בסופיות שלך. האם אתה באמת חושב על הדברים האלה או שלא? תשמע, לא מתעסק בזה כל הזמן. סופיות זה דבר מאוד מאוד גדול להתעסק בו. כשאבא שלי ז"ל נפטר, אז זה היה מאוד מאוד פטיש מאוד מאוד גדול. אבל אתה לא חי את התודעה הזאת כל הזמן. בסוף אתה מתרגל, הוא לא פה וזהו. כן. ואתה מתגעגע. כשמת לך מישהו קרוב, אז זה מאוד... פתאום אתה מבין את המציאות, אתה מקבל איזה פרספקטיבה אחרת על החיים. אבל אתה לא חי ככה כל הזמן. אבל כמה אתה חושב על זה ברמה היומית, על עצמך? לא. אבל אני כן בתודה, תשמע, נגיד כל ליל שבת, אני מקריא פרקי אבות לילדים. עכשיו, פרקי אבות זה משנה שהיא מאוד בקטע של מי אתה ומה אתה ומה חיים פה, וכאילו הקודים של מה נכון ומה לא נכון וכאלה. כן, כאילו, אתה יודע, יש איזה עניין של להתעסק בדבר הזה. אבל ברמה הזה שאנחנו רגעים פה, אז יש לנו בעצם משהו להשלים, או בעצם שיורדת חשיבות מהדברים שאנחנו עושים. תשמע, יש לי תחושה מאוד טובה עם זה שאני חי חיים בעלי משמעות, ובעלי השפעה, ושכאילו רכשתי מקום בציבוריות הישראלית, של עם ישראל, כלומר שיש לי איזשהו תפקיד בו, וזה נותן לי הרבה סיפוק, הרבה מאוד סיפוק. אני מרגיש שעשיתי משהו בחיים. כן? זה משהו שחשוב לך לעשות? יש לך חותם שאתה רוצה להשאיר? כן, כן. איזה מין חותם? אני מרגיש שאני משאיר חותם, שאני משנה את המציאות. זה ממש מתחבר פשוט למה שאמרת על בנט, שהוא את זה נטש, שהוא בעצם עושה מהלך שמראה שאין לו עמוד שדרה של משמעות ואידיאולוגיה. כן. אז מה בדיוק שלך, אם אפשר להבין? כי זה לא נראה לי רק החזון המשיחי. כל מה שאמרתי לגבי באמת ההשפעה על עם ישראל. אתה יודע, בסוף שוב, זה כאילו, אם זה לא הייתי אני, זה היה מישהו אחר. אוקיי? אם זה לא, זה תהליכים שהם קוראים גם בלעדיי. זה לא עם כל הכבוד לינון מגל. אבל אני עושה את זה. אני עושה את זה, ויש לי השפעה, וזה נובע מתוך רצון, ומתוך הכרה, ומתוך בחירה, ואני שמח שאני עושה את זה. אז השאלה היא בעצם, איך אתה היית רוצה להיזכר בהיסטוריה בהקשר הזה? כפי מה שעשיתי, כפי ההשפעה שעשיתי, כאחד ששינה את התקשורת, שינה את השיח, שכאילו, התקשורת הייתה במקום אחר לגמרי, ואני מרגיש שיש לי תפקיד בתוך השינוי של העולם הזה, העולם התקשורתי. בעצם מוביל מהפכה. כן. אתה רוצה שהחותם שתשאיר הוא השינוי בעצם הזה? כרגע, לא יודע לאן זה יתפתח, אבל כרגע זה מה שאני עושה. יש לך בעצם את החלק החשוב הזה של משמעות בתוך הדברים שאתה עושה. נכון. זה מה שאתה אומר. אז נכון. בעצם, האם בעצם זה שאתה חי לפי הדבר הזה, זה החותם שאתה רוצה להשאיר? זאת אומרת... כן, אתה יודע, זה כמו שבן אדם עושה מצווה לצורך העניין, אוקיי? יש לו תחושת סיפוק. יש לו תחושת סיפוק. זה בעצם תחושת סיפוק, אתה מדבר. כן, זה תחושת סיפוק, עשיתי מצווה. זאת אומרת, כאילו, מה אתה רוצה? אבל אוקיי, עשיתי מצווה, אני רוצה שעשיתי מצווה. אותו דבר, כאילו, אני חושב שאני עושה משהו טוב. אני חושב שבזה שאני משנה את התקשורת, ושאני גרמתי לכזאת התעוררות של אנשים, אני מרגיש שעשיתי משהו טוב, שאני עושה משהו טוב. ואין בעצם תרחיש שבו אתה משנה את עמדתך, כמו שבעצם נגענו בבנט. משנה כיוון ברמה הפוליטית, אידיאולוגית. לא נראה לי, לא חושב תשמע, אתה יודע, אתה אף פעם לא יכול לדעת מה יהיה, אבל בגדול לא נראה לי שזה הכיוון. תשמע, אני המון שנים, גדלתי גם בבית שזה לא מגיע על מצע של... זה נכון שהבית היה חילוני, אבל... הזהות היהודית הייתה מאוד מאוד עמוקה, מאוד עמוקה. אבא שלי היה מקריא לנו, זכרו לברכה, פרקים מהתנ"ך, הוא היה איש ספר, הוא היה יוספוס פלביוס,
תולדות עם ישראל, ארכיאולוגיה, היינו עושים הרבה סיורים, טיולים בארץ. מה אתה אומר? אתה כן, מחובר כן, לארץ ברמה. מאוד, מאוד, מאוד. הייתי בחוגי סיירות, הייתי בכמה חוגי סיירות, הייתי מנווט כל הזמן, הייתי להכיר את כל הארץ. כשהייתי בתיכון, אבא שלי היה עוזר של אריק שרון, כשהוא היה שר הביטחון, והוא היה אחראי על התעשייה ביהודה ושומרון, בשנות ה-80, כשהייתה המהפכה הגדולה של שרון עם ההתנחלויות, ואז הוא היה מחובר לכל הזמביש ופנחס ולרשטיין ואורי אריאל, וכל החבורה הזאת אז, כשהייתי בתיכון, אני חושב, והיינו עושים סיורים ביהודה ושומרון, והיינו מגיעים ליישובים שרק עלו, הוא היה דוחף להכרה, להעלות יישובים, את נווה דניאל, את ענתות, את כוכב השחר, הגענו בכוכב השחר, היינו מטיילים, היינו זה, כלומר, כל האירוע הזה, לא שזה משהו שאני עכשיו בשנים, אני כבר היום בן 56, ואני המון שנים בתוך הטרק הזה של הזהות היהודית וארץ ישראל, אז היו שינויים, בצבא הייתי עם שמאלנים, פתאום חשבתי, אתה יודע, פתאום ראיתי את הדברים קצת אחרת, כאילו זה, אבל אני, שוב, אחרי זה כשחזרתי, כמו שאמרתי, חזרתי לתקשורת, מההתחלה הייתי כבר גרתי בנחלאות, כבר הייתי כבר חזרתי בתשובה, וכאילו, זה המון שנים, זה המון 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 שנים שאני בתוך האירוע הזה, עם כאילו, כן. יודע מה אני רוצה לעשות. וזה קשור גם לימין ושמאל? אתה רואה את הימין ושמאל גם בישראל כמשהו שבעצם שונה באופן תהומי, שלא יוכל לזוז בין הצדדים? אני חושב שיהיו שינויים, אני חושב שהימין מאוד יגדל, והאמונה מאוד תגדל. אנחנו בתקופה של התעוררות, השמאל יקטן, הוא הולך הרבה בקצה, הוא הולך לפרוגרסיביות מטורללת, הוא לא יוכל ממש להסתדר עם זה. אני מניח שיהיו פה דברים מוזרים, חלק ירדו מהארץ. אבל בסך הכל רוב עם ישראל לדעתי יעבור איזה סוג של, תשאל אותי סתם ניחוש, אז אני חושב רוב העם כן יהיה יותר אמוני ויותר מחובר ככה נראה לי, ככה נראה לי. זה כאילו, אני מבין לגמרי, פשוט הדבר שאני הייתי מעלה בשלב הזה, בהקשר הזה, זה עניין השיח בין המחנות. אני רוצה פשוט להבין, האם התקשורת שאתה מוביל, יש בה משהו מרכיב כזה שהיית רוצה לראות יותר או פחות? תראה, בסוף התוכנית שאני עושה גם זה תקשורת לעומתית, כלומר, זה לתת קונטרה, ושזה עובד על גם צחוק וגם עצבים, זאת אומרת, להפעיל את האנשים רגשית בבית. זה חלק מהאירוע, זה בידור גם. נכון. זאת אומרת, אתה לוקח תכנים ניוזים, חדשותיים, ואתה הופך אותם לקומדיה או לטרגדיה, או אתה יודע, כל מיני כאלה. אז זה נוגד שיח? מה זה? זה נוגד את היכולת. מקודם נגענו במילה נרמול, שמשתמשים כגנאי, אני מביא את ינון מגל, אני מנרמל אותו. אני רואה את זה כברכה, כמשהו מעולה לעשות, שאתה תהיה נורמלי בעיני הצד השני, כי אתה לא כזה חשוך כמו שהם מדמיינים. אז אולי גם הפוך, אבל לא? כן, אתה שואל אותי, אני מניח שיהיו שינויים, כן. כן? כן, גם מטבעם של דברים שהם משתנים. הם לא יכולים להישאר על אותו טרק כל החיים. דברים משתנים, יש, אתה יודע, איך זה נקרא? סטטוס קוו? לא, להפך, שינוי, יש שינוי. אירוזיה, קוראים לזה על סלעים, כאילו שהמים שוחקים את הסלעים, הכל משתנה, הכל משתנה, הפטריוטים לא תישאר לעולם אותו דבר, אני מניח שיהיו שינויים, אבל זה תהליכים, המציאות משתנה, דברים קורים. כן, השאלה היא האם באיזה אופן, אני מדבר יותר גם ברמת החברה הישראלית, האם אנחנו צריכים לעודד את זה יותר, זה משהו שאתה רואה שאולי צריך, או שבאמת שלא, אתה חושב שהלעומתיות הזאת טובה לשיח. אני מניח שגם זה יכול להשתנות. אני לא יודע, תשמע. אני שואל מה אתה רוצה שיקרה. אני לא יודע. היו תקופות שזה עלה, תראה, לפני קום המדינה היה הסזון, אוקיי? היה הסזון, היה מתח מאוד גדול בין הימין והשמאל. אחרי זה קם המדינה, דברים יותר נרגעו. אחרי זה היו גלים, היה רצח רבין. היום יש עוד פעם גל עם ביבי וכל זה. דברים השתנו, זה לא יישאר כל הזמן אותו דבר. דברים השתנו. מעניין ממש. אני רוצה שניגע בדבר שבעצם אני לא עושה ממש את העבודה שלי, אם לא נדבר עליו, כי נגענו קודם באמת בפרשה שאתה עברת. כן. נגעת במשהו שאני ממש אשמח להבין אותו טיפה יותר, והגענו לזה דרך המחיר שאתה בעצם שילמת. כן. נגעת בכך שזה בעצם יתקרב אפילו למשפחה שלך, והם היו צריכים לעבור את זה לידך. ברור.
זה נשמע לי כמו משהו הכי קשה שאני יכול לדמיין בהקשר. זה מאוד עצוב. איך התמודדת עם זה ברמה המשפחתית? לא, עם אשתי התמודדתי בסדר, והיא עמדה לצידי. הילדים היו קטנים, אבל אחרי זה היו צריכים להתמודד כשהם גדלו עם דברים בבית ספר וכדומה. אבל זה מאוד עצוב לחשוב שאמא שלך צריכה לעבור את זה, שאחותך צריכה לעבור את זה, שאתה יודע שזה עצוב, זה קשה, זה לא נעים. אבל זה החיים, מה אפשר לעשות? אבל האם בפועל הצליחו להשפיע על התדמית של הקרובים אליך באמת עליך? באיזה מובן? במובן של לייצר ממך, אמרת, עשו ממני בני סלע. אתה יודע, היו אנשים שיחזבו. אבל לא בקרוב, לא בגרעין. לא. ואם אפשר לשאול, רק ברמה, אתה אומר שאשתך עמדה לצדך, מה אתה חושב שהיא ראתה שעזר לה להיות ככה? תשמע, אז בסוף היינו יותר חזקים מזה. כזוג. כן. היינו יותר חזקים מזה, אני חושב יכול להיות שהיא הבינה בזמן אמת, שזה לא כצעקתה, אתה מבין? זה מה שאני... כן, שזה לא כצעקתה. סוף היה מדובר, אתה יודע, זה לא שאני בני סלע. לא רוצה, אתה יודע, אחרי זה מוציאים את הסינקים האלה, כבר אני מכיר מהפודקאסטים שמוציאים איזה משפט, ישר כותרות, והוא אומר, וזה... אני בטח לא אעשה את זה. לא אתה, אנשים מוציאים וכל מיני כאלה. אז כן, רק למען הסוף. כן, זה לא שאני חושב שהייתי בסדר, כן, כלומר, ברור שהרשיתי לעצמי לדבר איך שבא לי, ואומר כל מה שזה, ולא דפקתי חשבון, לא שאני חושב שזה היה איזה מודל לחיקוי בבוטות של הדברים שאמרתי, אבל בין זה לבין מה שעשו מזה, בוא תשמע, כאילו, איזה סוג של פסיכוזה, זה חלק מהאירוע, זה חלק, אני חושב, מהתובנה שלי, של השקר הזה, אתה מבין? של השקר הזה שהתקשורת עושה. כן, אמרת גם אפרופו כאילו, הלאום שעושים על אנשים, ואפרופו ביבי, הרצח אופי הזה, המטורף שעושים לו. אמרת את המילה התרשלות מהדבר הזה, זאת אומרת, היום אתה כבר אין לך, אז ככה גם בעצם עברתם את זה כזוג, וגם אולי היא ברמה אישית. כן. זה נשמע כמו משהו קשה מאוד לעבור. בסדר, תשמע, הזוגיות זה דבר מורכב, אתה יודע, יש עליות ויש ירידות, אבל ברוך השם. כן. כן. אז עברתם את זה כבר בלייב, עברתם את זה כמו שצריך. כן. מעניין בטירוף, אני לא יכול לדמיין את עצמי עובר דבר כזה. תראה, החיים זה דבר די מעניין באופן כללי, והחיים שלי יחסית, אני יכול להגיד, עד כה היו מעניינים פלוס. כן. אז אוקיי, אז אנחנו ממש לסיום, אם אפשר, אנחנו ממש קרובים לסיום. אז קודם כל אמרת את העניין רצח אופי, שבעצם אתה עברת, וכמו שאמרת גם כדוגמה לביבי, אתה חושב למה אתה חושב שבעצם עושים את זה? מה הנטייה של תקשורת לגרום לאנשים להפוך לרעים? זה חלק מתרבות, זה אני חושב תרבות שהתפתחה הרבה בידיעות אחרונות, בערוץ 12, כאלה מקומות, אתה יודע, שידיעות אחרונות היו אלופים בזה להעלות מישהו, ואז להפיל אותו, לעשות מישהו מלך, ואז לעשות אותו שטן. אתה מלאך, כולם כאילו עושים כתבה, הוא מלך, הוא זה, ובחמאות, והכל, עובר תקופה, בום, הטרדות, האשמות, שחיתויות, כספים, זה כאילו, הורגים את הבן אדם. תרבות של לעלות ולהפיל, לעלות ולהפיל. זה סיפור שמוכר, העלייה ונפילה. קודם כל, זה ודאי שזה סיפור שמוכר. בית, זה המון קנאה. המון קנאה. קינו בך, אתה חושב, מהמקומות האלה? ודאי, באיזה אופן? ודאי. קינו בהצלחה, קנים בהצלחה. גם אני נהנה, זה הכי נורא. זה הכי נורא. כן. מילא אני מצליח, אבל עוד ליהנות. כן, זה נורא. זה בעצם, אתה מכיר את ג'ורדן פיטרסון, אני מניח. כן. אז הוא קורא הדבר שהוא הולך כנגדו הכי בחיים שלו, זה מנטליות קין. שזה בעצם לראות את המודל לחיקוי שלך מצליח, וללכת להתנקם בו. בדיוק. זה לגמרי קיים בהרבה מקומות. אז הרבה קנאה, הרבה שנאה, המון יצרים, כל הזמן, אתה רואה שהפתולוגיה הזאת היא כל הזמן בשיח, כל הזמן, גם כלפי ביבי כמובן,
פתולוגיה, אתה רואה אנשים, כאילו הרבה, כל הבכירים האלה שנורא נורא מקנאים, אהוד ברק. אהוד ברק, זה פסיכוטי, זה משהו לא יאמן. בן אדם בן 80, אני לא יודע בן כמה, כל היום מרד מיסים, מצור, וזה, כאילו, הזיות. בוא, יש פה דמוקרטיה, מטורפים, מטורללים. יש פה דמוקרטיה, אנשים בחרו. זה נהיה פסיכוטי, כל דבר עושים הפגנות, קפלן, זה, הולכים, חטופים, זה, הגז, צוללות, זה, חיילים, קוטג', הזיות, פשוט תרבות הזויה, זה נובע משכבה מסוימת, שלא מצליחה לקבל את הדמוקרטיה. לא מצליחה לקבל את הדמוקרטיה, לא מקבלת שהבבונים והדוסים והשחורים והכיפות וכל זה, כאילו, ועוד יש להם את נתניהו, לא מוכנה לקבל שהם שולטים והם מנהלים את האירוע, לא מוכנים לקבל. חשבתי שאתה טוען משהו אחד, ואז בסוף זה הלך לכיוון אחר. חשבתי שאתה בעצם אומר שיש בכל הצדדים, זה משהו בעצם אנושי כזה, שמושכים לכיוון של לגרום לבן אדם להיות... גם זה הרבה שנאה והרבה קנאה. כן. זה הרבה שנאה והרבה קנאה. אז הדבר שרציתי לשאול, כשחשבתי שאתה אומר רק את זה, כאילו אני אשמח... לא, יש פה פתולוגיה. כל הבכירים נגיד, אני בטוח שיש שם המון קנאה לביבי, המון קנאה. הם לא יכולים לסבול את האירוע הזה. כל מיני אנשים שהיו בתפקידים בכירים, פתאום הם יוצאים לאזרחות, ואף אחד לא מקשיב להם. אבל יותר אני מתכוון על התפקיד של תקשורת, שהיא בעצם מתעסקת בדמויות, ועושה להן בעצם אקסטרווגנזה של הדברים שהם אומרים, ומפילה אותם בפועל, ומייצרת את הדבר הזה, כי זה פשוט מושך עיניים, אז עושים את זה בכל הצדדים. כן. אז אני רוצה בעצם... זה נכון, הרבה פעמים, אני אגיד לך מה שקורה גם, שאתה בתוך התקשורת, אתה נהיה קצת מפלצת. אתה מפסיק לראות אנשים, המערכת כל הזמן דורשת ממך להביא סקופים וכותרות. ואתה נהיה איזה אירוע שאתה רומס אנשים, אתה נכנס לתפקיד, ככל שאתה יותר נכנס לתפקיד, אתה שוכח קודים בסיסיים של בני אדם. כן. זה קורה נגיד גם בפרקליטות, או בפרקליטות הצבאית, כן? שאתה... רוצה לתפוס חיילים, ואז אתה מאבד את שיקול הדעת, ואתה כבר מכפיש, ואתה אומר שהם אנסו מחבל, ואז אתה עושה סערה אנטי מדליף סרטון, אחרי זה משקר לבגץ, ואתה כבר בתוך לופ, שאתה התמכרת לאירוע שבו אתה מממש את התפקיד שלכאורה אתה אמור לעשות, של להרשיע חיילים. וואו. אז איבדת את הצפון. או אתה מבין, כלומר, אנשים שנכנסים לתוך מיני תפקידים, או שוטר שמאבד בלמים, או איש מוסד שמאבד בלמים. אפשר לשאול, ברשותך, האם באיזשהו מקום אתה מוצא את עצמך מתמודד עם זה? כן. אתה עושה את זה בעצמך, או מתמודד עם הנטייה הזאת, או משהו כזה, בגלל התפקיד שלך? כן, אני חושב שגם אני מודע לזה, ואני צריך להיות בבקרה על עצמי. אני חושב שגם כשהייתי עיתונאי, הרגשתי את זה, גם כשהייתי לוחם, הרגשתי שהפכתי להיות רוטוויילר לצורך העניין, אתה מבין? כלומר, בתפקידים שאתה נכנס, ככל שאתה יותר טוב, יותר שאפתני, יותר אמביציוזי, אתה צריך להיות מודע לזה, שלא לאבד צלם. אתה זוכר להישאר בצלם? אני משתדל, כן, משתדל. יש לך אבל נפילות או שאתה מצליח? יש, תראה, קודם כל חשוב לי שיהיה מישהו מהשמאל אצלנו בתוכנית, וחשוב לי שתהיה עמדה נגדית, וחשוב לי גם לתת לו את הביטוי, כי הרבה נגיד בבייס לא אוהבים את זה. נכון. כן, או בפאנל יכולים אנשים להעביר ביקורת וזה, ולי זה דבר חשוב שכאילו שכן יהיה שיח וכן תשמע גם דעה אחרת. ואני שומר על זה ואני עקבי בעניין הזה ואני נלחם על זה. כי חשוב לי שאתה יודע, בסוף לא נחיה רק בתוך הוואקום שלנו, של אנחנו צודקים ואין בלתו, אלא גם לשמוע עמדה אחרת. אז נכון שיש פה גם את הקטע שאתה יודע, השמאל הוא הקלטז, כלומר, תוקפים אותו וכאלה, אבל כן, אני חושב שאני כן מתעסק עם עצמי בתוך האירוע, ומנסה לתת לעצמי דין וחשבון. כן, טוב, זה נשמע לי אתגר יומיומי, בטח בסדר גודל של מקום שאתה תופס בתקשורת. אז טוב, אז באמת שאלה אחרונה. כן. שאתה בעצם, הגענו לזה, נגענו כמה פעמים בדברים בכיוון, אבל חשוב לי פשוט לא להשאיר את זה לא סגור. אם בעצם עכשיו מקשיבים לנו, בוא נגיד הצד השני, אפילו אנשים שלא מתומכיך, בוא נגיד כך. כן. מה אתה היית אומר להם בנוגע לחשש שלהם מהכיוון שאתה היית רוצה שיקרה במדינה? שאני לא רוצה לשנות את אורחות חייהם.
אני לא רוצה לשנות את אורחות חייהם. לא, אין לי כוונה כזאת. אני רוצה שאנשים ירגישו חופשיים בחיים שלהם. ואני אוהב את הוויכוח, ואני אוהב את סיור המוחות, ואני לא... שבאנו ליהנות, לא, אתה יודע, שירגיעו, כלומר, תראה, אני חושב שהם הולכים ומתכווצים, האנשים כמו שאתה מדבר, בטרללת, שרוצים לסתום לי את הפה, אני חושב שיותר ויותר אנשים כן חושבים שיש בי איזה סוג של רציונל, שאני אומר דברים מתוך איזושהי תפיסת עולם, ושיש מה להקשיב. יש מיליה מסוים שהולך ומתכווץ, שאפילו 7 באוקטובר לא העיר אותו. מה אתה יכול להגיד לו? אני לא יודע אם יש מה להגיד לו, אנשים האלה כאילו זה מקרים מבודים. מי ש7 באוקטובר לא העיר אותו, הוא חסר תקנה. אז... תשמע, זה לא שאני הכי חכם בעולם, אבל בסוף די צדקתי במה שאמרתי. כל השנים. אבל אתה אומר גם אני לא מפחיד ברמה האישית, אין מה לפחד ממני. לא, ברמה האישית ברור שלא, אבל כלומר, גם באג'נדה, אני לא באירוע של לאסור על אנשים לבוא לידי ביטוי או לחיות את חייהם, להפך. כלומר, אני חושב שהחברה צריכה להיות חברה פוריה ומשגשגת, זה בפרעה אחת את השני. אני לגמרי רואה את זה, אני מקווה שהשיחה הזאת באמת עזרה לנרמל אותך בין כמה שיותר אנשים. ממש תודה, ינון. תודה רבה. היה תענוג, ממש תודה. יישר כוח.